בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 14/4/26 אני עם סגן אלוף בדימוס דני לידאי בביתו שביבנה. דני היה במלחמה טייס פנטום בטייסת 69 ברמת דוד. דני, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. דני, איפה נולדת? מתי? בבקשה. אני יליד בנימינה, נולדתי ב2 ליוני 1949, שנה אחרי קום המדינה. ילדות בבנימינה חקלאית, עם אופי חקלאי. בהמשך, בגיל 14 עברתי לחיפה, לבוסמת, ללמוד בבית ספר מקצועי בוסמת, שם 4 שנים, שזה מחוץ לבית, הייתי מגיע בסופי שבוע הביתה. לאחר מכן, וזה אחר מלחמת 6 הימים, בשנת 67, סוף 67, התגייסתי וישר לחיל האוויר, ומפה יש רומן ארוך עם חיל האוויר של 7 שנים, שאחר כך השתחררתי ל7 שנים, ואחר כך התגייסתי שוב ל9 שנים. כשהשתחררתי בפעם הראשונה, הלכתי ללמוד בטכניון, מצטיין דיקן. בהמשך חזרתי לחקלאות, שזה הייתה מסעת נפש למשך 3 שנים, גם עבדתי אז באיזה מפעל, וחזרתי לחיל האוויר בשנת 81 למשך 9 שנים, עד השחרור שלי בגיל 40.5, זה היה בשנת 1990. אחרי שהשתחררתי היו לי כמה ניסיונות להשתלב בתעשייה, יסופר בהמשך, עד שהגעתי למקום שנקרא רשפ"ת בשנת 96. מה זה רשפ"ת? הנה, רשפ"ת זה גוף שהראשי תיבות שלו זה רשות לשיתוף פעולה תעשייתי, גוף שעוסק בשיתופי פעולה בין תעשיות בעולם לתעשיות ישראליות. סיימתי את הקדנציה הזאת אחרי 4 שנים בניו יורק, חזרתי להיות עצמאי, ובהמשך לעצמאי, גם את זה הפסקתי, והיום אני פנסיונר כבר כמה שנים טובות. דני, בוא נלך אחורנית ונתחיל בהתחלה. סבא וסבתא קצת, ההורים, ספר לי קצת על הרקע המשפחתי. טוב, בבנימינה גדלתי כשבסביבתי 2 סבים ו2 סבתות, בקרבה מאוד קרובה, כולם בתוך בנימינה. הסבא והסבתא מצד האבא שלי הם ממייסדי בנימינה, שנוסדה בשנת 1922. דרך אגב, יש בבית הקברות בנימינה, יש סמל של בנימינה על כל אותם המייסדים. אז זה זוג סבא וסבתא, הורי האבא. איך קראו לה סבא וסבתא? סבא משה וסבתא מלכה. מהצד של האמא שלי זה סבא יצחק וסבתא רבקה. סבא יצחק גם הוא יליד הארץ. הסבא עצמו הוא נולד בזיכרון יעקב, שהיא מושבה הרבה יותר ותיקה מאשר בנימינה, והסבתא עלתה בגיל 4 מפולין, כשהיא הייתה בת 4, יחד עם עוד 7 אחים ואחיות שלה. ילדות בבנימינה, זה ילדות במושבה חקלאית שהיא הייתה הרבה יותר קטנה ממה שמכירים אותה היום. אופי חקלאי, ברחובות היית לפעמים דורך על הגללים של הכבשים שהיו עוברות שם, ורוב האוכלוסייה הייתה באמת עם עיסוק חקלאי. בכלל, הילדות שלי מיד אחרי קום המדינה, והייתה אווירה של התרוממות רוח, גם לילדים שגדלו וידעו שהם גדלים בתוך מדינה שלהם, וגם להורים שידעו שהם עצמם כבר יש להם מדינה, וזה היה באמת חגיגה להתעורר בבוקר כל יום לחיים האלה בבנימינה. מה אבא ואמא עשו? אבא שלי ניהל בתי אריזה, ואמא שלי למעשה עבדה במשק. היה לנו משק חקלאי, שלימים כשהסבא נפטר אז הוא בכלל המשק גדל מאוד, כי קיבלנו בירושה הרבה שטחים חקלאיים שעסקנו בעיקר ענבים ליין. היינו חברים באגודת הקורמים של כרמל מזרחי. אז אמא הייתה במשק, היא זאת שהביאה פועלים והחזירה פועלים, ואבא היה יוצא בבוקר לנהל בתי אריזה. בהתחלה זה היה בית אריזה אחד, ואחר כך מספר בתי אריזה ביחד. היינו 3 אחים בהתחלה, שאני האמצעי, אחותי המבוגרת ממני, קראו לה אורנה,
והיא נפטרה לימים מסרטן בגיל 47. אחר כך נולדתי אני, האחות שלי ילידת 47 עוד טרם המדינה, אני יליד 49 כפי שנאמר, ואחר כך 3.5 שנים אחריי נולד אח ששמו אלון, והוא חי כבר שנים רבות בפרו, נסעו לפרואנית עם 4 ילדים, והוא שם. הילדים כבר לא בפרו, אבל הוא עוד שם. ואחרי שנים רבות, 11 שנים שחלפו, נולדה עוד אחות קטנה ששמה תמר, והיא גרה בבנימינה. קצת על הילדות בבנימינה, מה אתה זוכר מהילדות? ילדות חקלאית, אני יכול לספר שלמשל היינו נוסעים בשבת אל אחות של אבי שגרה בעמיקם. היא הייתה נשואה לבחור ששמו מרה, שמה קרמלה, בחור ששמו מרה, והוא יוצא חרבין שבסין. מושב עמיקם הכילה אז הרבה מאוד יוצאי חרבין, והיא הכירה אותו וגרה בעמיקם. עכשיו בשבתות, לא כל שבת, אבל היינו נוסעים אליהם להתאחד, ורכב לא היה, והסיפור הוא שהסבא שלי שהיה לו עגלה שטוחה עם פרדה, הוא היה רוטן את הפרדה, והיינו יושבים 7 אנשים עוד לא הייתה אחות הקטנה, היינו יושבים 7 על המשטח הזה, על ארגזים, עם שקי יוטה, והסבא והסבתא מלפנים, וההורים שלי, ואנחנו 3 ילדים, 7, ואבא שלי גם היה משחרר את הכלב שהיה קשור, וכולם בדבר הזה דרך השדות נוסעים לעמיקם. סיפור מיוחד, הכלב הזה היה כלב די מסכן, הוא היה קשור והוא היה מאוד אגרסיבי, ואבא שלי כששחרר אותו, אז הוא התפרע. ועברנו דרך אביאל, מושב אביאל, והיו שם עדת כלבים שהתנפלה עליו, על הכלב המסכן שלנו, קראו לו דובי, ואמרנו לאבא שלי, תעצור נעלה אותו על העגלה. אבא שלי המשיך, הוא היה לו מין, אני לא יודע אם חוסר רגישות, אבל עקשנות, ובשלב מסוים הרגשנו שהגלגל של העגלה מתרומם, דרכנו על הראש של הכלב, הוא המשיך לחיות, אבל אז עצרנו את העגלה והוא עלה. הפרדה הייתה אגב מפליצה כל הזמן, ואנחנו היינו באים לעמיקם עם כתמים של חומים על הבגדים. אז זה סיפור שממחיש את הוואי הילדות. בהמשך, היה אולם קולנוע בבנימינה. אולם קולנוע היה בעברו רפת, שהפכו אותה לקולנוע. והבעל האולם הקולנוע הוא היה גם המסריט, הוא היה גם מוכר את הכרטיסים, הוא היה גם מוכר גרעינים דרך דלפק, והסרטים שהיינו הולכים אליהם זה סרטים של צ'רלי צ'פלין, והשמן והרזה, וסרטי מערבונים. אמא שלי הייתה מלבישה אותי כאילו שאני הולך לחתונה, עם מכנסיים תמיד קצרים, וחולצה בסגנון הרוסי, והיינו חגיגיים מאוד ב3 אחרי הצהריים, מתייצבים לסרט פעם בשבוע בימי שלישי. הכיסאות היו חורקים וגם צובטים מדי פעם, אבל אלה הסרטים. לימים, עברתי בגיל 14 ללמוד בבוסמת. בהתחלה הייתה... אני רוצה לפני גיל 14, זכו לך איזה סיפורי ילדות, מה שיחקתם בילדות, איזה אירועים מיוחדים מהילדות? שיחקנו בעיקר כדורגל, היו לנו 2 כיתות מקבילות בבית ספר ממלכתי, זה בית ספר עממי, והיינו משחקים כל יום שישי בגמר לימודים, כיתה נגד כיתה. ועם כדור מצ'וקמק וזה, אבל זה היה, וספרנו את כל הניצחונות וההפסדים, הכיתה שלי ניצחה. שיחקתי לא רק כדורגל, גם בהמשך הייתי בנוער של בית"ר בנימינה, עד שהתגייסתי לצבא. אבא שלי לא כל כך אהב את זה, הטענה שלו הייתה שכשנוגחים בכדור אז זה מערער את השכל וזה דופק את המוח. אבל אני אהבתי מאוד כדורגל ושיחקתי גם די טוב. הוואי של מושבה. אני מגיע לגיל 14, שבגיל הזה עברתי לגור בחיפה וללמוד בבית ספר שנקרא בוסמת. זה בית ספר מקצועי שמוסנף לטכניון, שהטכניון נותן עליו חסות. גם הרבה מאוד מהמורים היו מורים שהם לימדו בטכניון, והרעיון היה בהתחלה שאני אלמד בריאלי. למה? כי חבר של אחותי שהוא גר בנימינה גם כן נסע לחיפה ולמד בריאלי. אבל ברגע האחרון אבא שלי ששמע את סגן מנהל בוסמת באיזו הרצאה, אז סגן המנהל אמר שמהנדס, כי כבר צפו קדימה להיותי מהנדס צריך לדעת איך עובדת המחרטה לפני שהוא
מהנדס ומתכנן דברים. ובוסמת נותן את זה, לימוד טכני ליד לימוד מקצועות אחרים, עם באמת דגש על מקצועות ריאליים. גרתי שנתיים אצל קרובי משפחה על הכרמל. בוסמת, הבית ספר הוא בהדר. קרובי המשפחה הם דוד ודודה של אמא שלי, הדוד שמו מתתיהו אריאלי, שהוא האבא של נחום אריאלי, שהוא נהרג באחד מקרבות הקסטל, הוא היה בן יחיד. המתתיהו הזה הוא אחד משלושת אבני היסוד שאני זוקף להתפתחותי האישית. אני אפרט עליו, הוא גר בגבעת עדה בהיותו חקלאי, עם נישואיו הראשונים, שמהם נולד נחום אריאלי, והוא זה שהיה כותב את כל השירים לחגי הכפר, אם זה חג המים וחגי עצמאות ודברים, חגי עצמאות עוד לא הייתה אז מדינה, אבל כל מיני חגים. שיר שכולם בטח מכירים, שהוא כתב מילים ומנגינה, זה כובע של קש. כובע של קש וחולצה ממש, אבל היו עוד שירים. עכשיו הוא היה איש שכנראה שבעקבות מות בנו הוא נפרד, הוא התחתן עם אחות של סבתי, שהיא הייתה גם מורה לחרשים אילמים, ניהלה בית ספר לחרשים אילמים בחיפה, ואצלהם גרתי שנתיים. הוא לימד אותי מה זה להיות אב משפחה. הייתי כל בוקר קם, מגיע לשולחן, עם ביצייה על טוסט, ועם תה קטן, ועם כל מיני פינוקים. הוא היה גם מפנק את אשתו ומביא לה קפה למיטה, דברים כאלה לא ראיתי בבית. ומעבר לזה הוא היה איש משכמו ומעלה, היה לו כלב, קראו לו סנקו, הוא דיבר עם הכלב. הכלב היה מחכה לו בסוף היום כדי שהוא יחזור מהעבודה, הוא היה מדריך במשרד החקלאות. אז זה איש שממנו למדתי הרבה מאוד הלכות חיים. שנתיים אצלהם ושנתיים נוספות גרתי בחדר סחור בהדר הכרמל בחיפה, יחד עם עוד חבר לכיתה. החבר הוא בן דימונה, קוראים לו אילן. וגרנו יחד והיינו חיים עצמאיים, ניהלנו את עצמנו. לא היה צריך לתמרץ אותנו להיות תלמידים טובים ולהתאמץ, אבל היה צריך להתקיים. לא כל כך מקובל שילד בגיל הזה חי בעצם לבד בעיר הגדולה, נכון, במשפחה, אבל לא עם אמא ואבא. נכון, זה לא מקובל, ואני את הילדים שלי לא הייתי שולח, וגם לא שלחתי להרפתקה כזאת. אני חושב שהילדות והנערות, ואני גם בהזדמנות הזאת לדבר על הצד החברתי, עם החברה שגדלת בה, במקום שנולדת בו, יש לזה ערך עליון, וצריך לשמר את הילדים ליד ההורים, שהכל טוב ויפה, המשפחה היא בסדר, ליד ההורים עד גיל צבא. בכיתה שלנו היינו 40 בנים ובת אחת. כיתת אלקטרוניקה בבוסמת, 40 בנים ובת אחת. אז אתה יכול להבין איך הדברים התנהלו. כשהייתה מסיבה בסוף שנה, אז היינו מזמינים בנות מלאובק או מעירוני ה', אבל זה היה, אתה יודע, אתה ביישן ואתה לא ניגש לבנות, זה לא כמו לבוא בסופי שבוע לבנימינה, הייתי מגיע בסופי שבוע, ואז הייתי מתחבר אל החברים והחברות, וזה היה חגיגה גדולה. הייתי לוקח איתי לעשות שיעורים בסוף שבוע, אבל לא נגעתי בהם. הייתי חוזר לחיפה מבלי שנגעתי בכלל במחברות והספרים. לא דקדק לך לחזור לבנימינה? לא, אני כזה שמשימתי. זאת הייתה המשימה, והלכתי עם המשימה הזאת. את החסרונות אני כבר למעשה מניתי, אבל יש לזה גם יתרונות. אני למדתי שם לעומק מקצועות ריאליים, והגעתי בפיגור, כי מה שלמדנו בנימינה לא התאים לחבורה שהגיעה מאזור חיפה, שהיא הייתה הרבה יותר מתקדמת בלימודים הריאליים, אבל סגרתי את הפערים, וזה עזר לי מאוד אחר כך בקורס טייס. על זה שהיה לי את הידע המוקדם בפיזיקה ובמתמטיקה ובכלל. היית חבר בתנועת נוער? לא, אבל שיחקתי כדורגל בביתר בנימינה, בסופי שבוע היו משחקים מבלי שהייתי נוכח באימונים, ושיחקתי כפי שאמרתי די טוב, אז רצו אותי וחיזרו אחריי. המאמן בן בנימינה היה מגיע אל אבא שלי מעשה קבע, והיה צריך לשכנע את אבא שלי שישחרר אותי למשחקים. בכלל, היו בקושי 11 שחקנים. אז שיחקנו, היינו נוסעים קבוצה קטנה בתוך מיניבוס, ומשחקים כדורגל בכל מיני מקומות באזור הצפון.
אבל זו הייתה חבורה נהדרת, חבורה שאהבתי את כל ההוואי הזה של הנסיעה למשחק. היינו די הרבה מפסידים, אבל האינטראקציה הזאת הייתה נהדרת. הייתה לך חברה בנערות? הייתה לי חברה מבנימינה, צעירה ממני בשנה, שזה התחיל כשהייתי בן 15, היא הייתה בת 14. זה היה בוסר, והמרחק חיפה בנימינה השאיר מקום רק למכתבים, והייתה אהבה, היא אהבה, אני אהבתי, אבל זה היה בוסר, וזה הגיע לסיומו בצורה פרדוקסלית כשהתגייסתי לחיל האוויר, ושם הייתי חוזר לעתים רחוקות הביתה, וזה איכשהו דאח. אני אומר ביוזמתי, ואני לא יודע אם להצטער או לא, אבל זה היה ביוזמתי. התגייסתי ב2 לנובמבר 1967, שזה 4 חודשים אחרי מלחמת ששת הימים, עם האווירה האופורית שהייתה בארץ אחרי אותה מלחמה, והתגייסתי לחיל האוויר, שגם הוא היה בשיא תהילתו אחרי הביצועים שלו במלחמת ששת הימים, ואני כבר אומר במקום הזה שהיו 3 דברים שאלה 3 היסודות להתפתחות האישית שלי. אחד מהם ציינתי, זה הדוד מתתיהו מחיפה, השני זה חיל האוויר, שהתגייסתי למקום שהאוכלוסייה בו, האוכלוסייה שאני הייתי מעורב בה, אוכלוסייה איכותית, מעולה, שבאמת היה כיף להיות בחברתה. זה לא שלא היה תחרות בין הטייסים וכו', אבל בסך הכל זו אוכלוסייה איכותית, שאתה לומד הרבה מהסובבים אותך, ואתה לומד מההתנהלות שהייתה בחיל האוויר, דברים שלא קיימים, בלי להשמיץ, לא קיימים בהרבה מקומות במדינת ישראל. התנהלות מקצועית אני מדבר, וגם התנהלות אחרת, חברתית. למה התגייסת לחיל האוויר? לא ידעתי, הנה, אני חשבתי שאני אתגייס לצנחנים. למה? כי אחד מהשחקני כדורגל של בית"ר, קראו לו שימיק, הוא היה צנחן, והוא כבר הספיק להילחם במלחמת ששת הימים, הוא שנה מבוגר ממני. והוא חזר עם המדים ועם כנפי צמיחה אחרי מלחמת ששת הימים, ופגשתי אותו ברחוב, ועם הכובע האדום, ואני אמרתי, אני הולך לצנחנים. אבל כשהתגייסתי, עוד לפני שהספקתי להגיד ג'ק רובינזון, אז הסתבר ששיבצו אותי למבדקי טייס, שאז היו עושים אותם בזמן הגיוס, לא לפני. ואת כל מה שצריך, כולל הפסיכולוג, בתוך יום היו תשובות, ועמד הרב"ט והקריא שמות למחלקה, ואמר, השמות שאני מקריא שיעמדו פה. והקריא את השם שלי, ואני התחלתי לשאול את אלה שעל ידי, איפה למדת וכולי, כי פחדתי שהנה לוקחים אותי למקצוע להיות אלקטרונאי בצבא, למדתי אלקטרוניקה. ובאמת אלה ששניים שעל ידו היו יוצאי בתי ספר מקצועיים, אז פחדתי שהנה הלך עליי, חרב עליי עולמי. אבל אז אמרו, אלה שבצד אתם הולכים למבדקי טייס. לא התכוונתי לזה, אבל כיוון שנכנסתי, אז פעם אחת שאתה בפנים, אז אתה בפנים, וההתלהבות לא איחרה להגיע. אז אמרתי 3 דברים, חיל האוויר, הדוד מתתיהו, והדבר השלישי שאני אגיע אליו בהמשך, זאת אשתי שלימים, אחרי עוד מספר שנים נגיע לזה, התחתנתי איתה, שמה סמדר, היא בת נהלל, ונולדו לנו בהזדמנות הזאת להגיד 3 ילדים, אבל נפרט את זה בהמשך, והיא הייתה אבן העמוד השלישי, שהאירה לי את דרכי איך צריך לחיות בזוגיות, ואיך צריך להתנהל בכלל במשפחה, לא רק במשפחה הקרובה, אלא גם במשפחה כלפי הורים וכלפי אחים ואחיות שלנו וכולי, וזה היה בית ספר שהיא הייתה מאוד, אני מקדים את המאוחר, אבל כיוון שאני מדבר עליה, היא הייתה מאוד חברותית, לא הייתה לה השכלה אקדמית, אבל היא הייתה בית ספר היא הייתה יכולה להיות מורה להתנהלות חברתית, והסתופפו סביבה כל ההוז אנד הוז שרצו את קרבתה, היה לה תמיד מה לומר, ובדרך מצחיקה ומעניינת. חיל האוויר הוא קורס טייס בחיל האוויר, נמשך 1 שנה ו8 חודשים בזמני. אנחנו היינו בין הקורסים הראשונים שהקורס התנהל כבר בחצרים, כי לפני זה הוא היה בתל נוף. הגענו לשם
ביום שהגעתי, בשני לנובמבר, הייתה סופת, לא בשני, אלא מיד אחרי 10 ימים או שבועיים של ההתחיילות, הגענו לחצרים, איפשהו בדצמבר הייתה סופת חול, או בסוף נובמבר הייתה סופת חול שלא ראו מ10 מטר. אז זאת הייתה קבלת הפנים, כשהיינו מגיעים לחדר אוכל ומרימים את המזלג, אז היינו רואים את הסימנים של המזלג, ואם זה היה צריך לחיות. במהלך קורס טייס נהרגו מדריכים שלנו שהכרנו אותם אישית, הדריכו אותנו 7 כאלה, חלקם במלחמה וחלקם בתאונות אימונים. כשאתה אומר מלחמה זה מלחמת ההתשה? מלחמת ההתשה, כן. אחד נהרג, היה מפקד הטייסת שלנו, נהרג במפרץ סואץ, והיה מפקד קורס גלבוע שמו במשמר העמק שנהרג בפעולת קרמה, שהייתה ב-68, ועוד כאלה שנהרגו בתאונות, ולהיות אחד זה באווירובטיקה, מדריך שעשה אווירובטיקה לקראת מסדר כנפיים, ולעיני כולם הוא נכנס לאדמה, ועוד תאונות אימונים של קורס טייס. כך שזה היה, אני לא אגיד רקע מפחיד, אבל זה היה רקע לא מומלץ לעבור את קורס טייס על הרקע הזה של התאונות, ולדעת לאן אתה הולך. ספר לי קצת על השלבים הראשונים של קורס הטייס. אתה פרח טייס מה שנקרא, לא תכננת להגיע לקורס טייס, אבל אתה כבר שם. אבל ברגע שהגעתי אז אני שם במלוא עוזי. חדור מוטיבציה. חדור מוטיבציה מהרגע הראשון. אתה שם, אתה רואה מה זה, בכלל אתה גם נסחף עם כל הסובבים אותך, כולם רוצים להצליח, חלקם מספרים סיפורים שהם כל כך טובים, אבל בסוף הם מודחים, וכל מיני דברים שקורים מסביב. אני זוכר עד היום את ההתנתקות הראשונה שלי מהקרקע בפייפר, איך שהאדמה מתרחקת ואני רואה את הצל של הפייפר למטה. הלך לי די טוב, וגם מבחינת כושר גופני במסעות, אני הייתי זה שסוחב ולא זה שנסחב, וגם מבחינה חברתית. עכשיו, אנחנו היינו קורס של קיבוצניקים. פה הייתה לי, אני לא אגיד הפתעה, אבל ההיכרות היותר מעמיקה עם בני קיבוצים. בערך אולי שליש מהחברים היו יוצאי קיבוץ. זה אופי אחר, זה משהו אחר. אני לרגע לא יוצא נגד ההתנדבות שלהם, אבל היה להם קטעים, למשל כשהם היו מקבלים את החבילות מהקיבוץ, שזה כולה עוגת ריבה כזאת עם ריבה, הם היו סוגרים את האוהל שלהם, הם כמובן היו כולם ביחד באותו אוהל, הם לא התערבבו עם אחרים, סוגרים את האוהל ופותחים את החבילות. זה שלהם, אף אחד לא ייכנס. אבל חבר'ה מצוינים. הגעתי לשלב הראשוני של טיסות בפוגה. אני רוצה שתשחזר לי את הרגע, את ההרגשה בטיסת סולו הראשונה שלך. זה נגיע לזה, זה עכשיו בראשוני, הראשוני זה שלב של פוגה, ואני זוכר שכבר בטיסה הראשונה, עם המדריך, שהוא יותר מדגים לי מה זה אווירון, אז בג'י שלילי לא סבלתי את זה, והייתי מחזיק את עצמי קפוץ, והראש שלי היה מתנודנד ככה, והם הסתכלו, המדריכים ראו את זה כתופעה שהיא לא כל כך שגורה, אבל זה חלף, אחרי טיסה או 2 התרגלתי וגם על זה עברתי. הטיסות שלי היו, לא ידעתי להעריך את עצמי, גם אני חושב שאחרים לא ידעו להעריך את עצמם אם הם טובים, אולי למעט כאלה שבאמת היו עילוי, אני לא, בשלב הזה. והיה לי מורה של מדריך, פחדתי מהמדריך, המדריך נראה לי בערך סגן של אלוהים, ולכן הייתי נכנס די מתוח לטיסות, עד שהגיע הסולו. הסולו הראשון זה הקפה, סביב הבסיס, ונחיתה אתה בשמיים. ברגע שנתנו לך סולו, זה כאילו גושפנקה לזה שאתה בכל זאת בסדר. כי אלה שלא קיבלו סולו, ידעו את זה עוד קודם. אז זה הסולו, ובהמשך הסולוים גם כן, בהמשך הקורס אתה עושה סולוים, זה הכי כיף בעולם. אין מי שישב לך על הראש, לא שאתה מתפרע או עושה דברים לא ראויים, אבל אתה הרבה יותר חופשי בשביל לפעול את מה שאתה צריך לפעול ולתרגל. סיפור שקשור לסולו. מפקד טייסת ראשוני, זאת הטייסת של השלב הראשון, היה אבן ניר.
הוא בן קיבוץ רמת דוד, בחור מסופם עם חזות של רמבו כזה, מחזיק מהפסון, וחובב נשים, ככה נאמר לפחות. ואני עשיתי סולו, חברים אחרים מהקורס שעשו סולו היו בורחים בשבת הביתה כדי לספר למשפחה, לחבר'ה שהם עשו סולו במטוס. אני הייתי סבון ולא ברחתי, אז חיפשתי דרך לגיטימית להגיע הביתה. והחלטתי שאני כותב מכתב למפקד הטייסת, אז איזה מכתב? אמרתי, יש לי סיכוי לקשור קשרים עם נערה, ואני רוצה לצאת הביתה לטובת זה. חשבתי שזה האייטם שדרכו אני אוכל להשיג את הסכמתו. יתר פרטים אוכל למסור בעל פה. אז הוא קורא אליי, קורא אותי אליו. מי זה המפקד הזה? אורי אבניר. הוא קורא לי אליו למשרד ושואל מה זה הסיפור של הנערה, אז אני אומר לו מה שכתוב. אז הוא אומר, תשמע, אתה לא יצא השבת, תצא בשבת הבאה ותספר לה את הסיפור על הסולו. אז אמרתי, לא, היא חיילת, הכל מומצא. לא, היא חיילת. אז הוא אומר, אז תיסע אליה לבסיס ותספר לה. אז אני אומר, לא, אבל היא משרתת בסיני. הכל תשובות של הרגע. היא משרתת בסיני. אז הוא אומר, אני לא יכול לכל בקשה כזאת לענות, ובאמת לא יצאתי, ויצאתי אבל וחפוי ראש. עכשיו זה רק חצי הסיפור, כי המדריך שהדריך אותי קראו לו חיים רותם. הוא ג'ינג'י מפרדס חנה, שבגלל הקרבה פרדס חנה בנימינה גם הייתה לי קרבה אליו, ובשלב הזה הוא הדריך אותי. ובאיזשהו שלב אחרי טיסה, בסיום טיסה הוא לקח את ההגאים ועשה קצת חרקות על בדואים שם באזור נבטים, וחוזרים לנחיתה, ובסיום ליד המטוס הוא שואל אותי, נו, קשרת את הקשרים עם הנערה? אז היה ברור לי שהם עשו מזה צימוקים המדריכים. זה סיפור שעובר בין המדריכים בקלות ובסיסו ושמחו. אז אמרתי לו, לא, זה הכל היה סיפור מומצא, אמרתי לו, כי הוא יצא מצב של פתיחות כזה, ואני בתמימותי, לא, זה היה סיפור, ואז הוא צחק, והוא אומר לי, אני מקווה שאת החרקות, את מה שעשינו שם מעל נבטים, זה נשאר בינינו, הוא אומר לי. אז אני אומר לו, כן, אבל אני מקווה שגם מה שעכשיו אמרתי לך, זה נשאר בינינו. אבל לימין נודע לי שזה לא נשאר בינינו, שהוא סיפר את הסיפור, שזה הכל מצוץ מהאצבע. אז זה סיפור שקשור לסולו. הראשוני היה, לא ידעתי להעריך את עצמי, ואני חושב שגם לא הייתי כל כך טוב, אבל כשהגעתי לשלב השני של טיסות, המדריך שלי היה ספיר, בטייסת בסיסי, ושם פרחתי. שם גם מגוון הטיסות היה מכשירים, והיה אווירופטיקה יותר של סדרות, והיה ניווטים, ושם פרחתי, והרבה בזכות אותו מדריך ספיר, כי הוא נתן לי שטח, הוא לא נתן לי הרגשה שהוא יושב לי פה. ויכול להיות שבגלל שהביצועים היו טובים, אז הוא לא היה צריך לשבת, זה אולי, לך תדע מה מסובב ומה הסיבה. אבל התוצאה היא שבבסיסי אני פרחתי, וכמובן בהמשך, וסיימתי קורס טייס בין הטובים בקורס. מי שהדריך בשלב המתקדם, שזה השלב הסופי, אחד המדריכים, היו שם מדריכים מילואימניקים, ואחד מהם קראו לו יוסי לידור, הוא היה טייס אל על בקרוב משפחה שלי. אז נתנו לחניכים הטובים, נתנו דווקא את האלה שמגיעים מבחוץ ולא בדיוק מכירים את הנועלים, נתנו להם את החניכים הטובים. והוא טס איתי כמה טיסות, וכשהוא סיים את המילואים שלו, אז הוא לקח אותי הצידה ואמר לי, תשמע, אתה הולך לסיים קורס טייס. בזה הדברים לא הסתיימו, הם רק מתחילים. השנים המסוכנות הם השנים הראשונות של אחרי סיום קורס טייס, שבהן אתה חושב בשלב מסוים שאתה כבר מלך העולם ואתה יודע הכל, וזה השלב שאתה עושה שטויות ואתה לא יודע הכל, אבל אז אתה עושה שטויות שהן מסוכנות לחיים. תגיע ל-2000 שעות טיסה, תתחיל לשבת יותר נוח בכיסא שבקוקפיט. ועם זה הלכתי קדימה. דני, לפני שאנחנו ממשיכים קדימה, את כל
כל קורס הטייס שאתה עושה כשבעצם בזמן מלחמת ההתשה. תחילתה. עד אוגוסט 70 מלחמת ההתשה, הפסקת האש באוגוסט 70. אבל אני ב-69 סיימתי. אז אני אומר, אוקיי. אבל הייתה איזו השפעה למלחמת ההתשה? אז אמרתי, מפקד קורס שלנו נהרג במלחמת ההתשה, בטיסה. לא, השפעה על הקורס עצמו, כלומר... חיינו את המוות על ידינו, סיפרתי על 7 מקרים. אז גם מלחמת ההתשה הייתה בתוך זה, כי זה הקרמה, זה לא מלחמת ההתשה, אבל נהרג לנו מדריך בקרמה. היו מבצעים, זה היה דווקא במלחמת ההתשה, גם עובדה של קרמה זה היה סוג מבצע שנהרג בו טייס. כן, האוזניים היו קשובות למה שקורה, וידענו אבל אני אגיע לזה יותר מאוחר, כי זה היה יותר אקוטי במעבר שלי לפנטום. אז זהו, אז זה סיום קורס טייס. מפה עברנו למה שנקרא OTU, OTU זה Operation Training Unit, זה היחידה לאימון מבצעי, זה השלב הראשון של אחרי קורס טייס, שבו אתה לומד כבר ממש להיות טייס קרבי, וכשאתה מסיים את ה-OTU אתה כאילו קשיר, כמעט קשיר נקרא לזה על אותו מטוס, ומשם גם עוברים מה-OTU הזה, שזה היה לא רגן, משם מתפזרים לשאר המטוסים. אני התפזרתי לטייסת שכנה 105 שהייתה אז סופר מיסטר. סופר מיסטר זה המטוס הראשון שמישהו מהקורס טס ויש לו מבער אחורי. מבער אחורי זה כבר סיפור אחר. כי מיסטר, שחלק מאיתנו הלכו למיסטר, הוא בלי מבער אחורי. הסדר בחיל האוויר היה של מיסטר ואחר כך סופר מיסטר ואחר כך מיראז'. למיראז' לא הלכו מיד, אלא דרך מיסטר או סופר מיסטר או ווטור. תכף נגיע לווטור. אז הייתי שמה טייסת שעוד רכבה על ההילה ההיסטורית שלה כטייסת עירות, אבל הם כבר לא היו טייסת עירות, כי כבר היו מיראז'ים בשטח. אחרי תקופה אחת עברתי לווטור. ווטור זה ברמת דוד, מטוס הפצצה כבד, עם 2 מנועים בכנפיים, וזה מבחינתי היה מכה. המעבר עצמו, שהנה אתה יורד מהטייסת שציינתי כרגע, 105, טייסת עירות לשעבר, למטוס הפצצה כבד, אבל לא הייתה ברירה, אתה משובץ ואתה הולך. ולימים התהפכו היוצרות, אני כל כך שמחתי, זאת הייתה טייסת קטנה, כי היו מעט ווטורים, סגן מפקד הטייסת אז היה בודינגר, ולשם הגעתי עם הטנדר של ההורים שלי, כי היה לי את כל הדברים להביא לבסיס, ויצאו כל הטייסת לקבל אותי. טייסת, כל הטייסת זה 5 איש, בודינגר, וחוץ ממפקד הטייסת וסמת א', סמת ב', שזה היה גיורא גורן, בריס כשהיה קמבץ, ועוד 2 שהם בני כיתה שלי. אגב, התקבצנו 3 חבר'ה טייסים שסיימו קורס טייס, מאותה כיתה של אלקטרוניקה התקבצנו לעת הזאת בטייסת ווטור. מקרה נדיר, אף אחד לא כיוון לזה, כי לא הלכו על בסיס בית ספר תיכון. אז היינו תקופה יחד 3 חבר'ה מאותה כיתה. ווטור, כפי שאמרתי, מטוס הפצצה כבד, אבל ממלא אותך מבחינת האתגר הטיסתי. הוא מטוס שהיה מאתגר מאוד להטיס אותו, הוא היה מפותל, אז היה צריך כל הזמן לקזז בשביל שיטוס חלק, ושני מנועים זה סיפור בפני עצמו, בטח מנועים שהם בקצות הכנפיים, ואתה צריך בטיסה אסימטרית לדאוג שהטיסה תהיה חלקה עם מה שנקרא עם בול באמצע, זה להכניס רגל, וכשהמהירות משתנה אז הכל משתנה, סיפור מהפתרה, אבל סיפור שמלמד אותך לטוס נהדר, כולל תקלות, זה היה מטוס עם הרבה תקלות, התמודדות עם תקלות בצורה רגועה ושקטה, שמה למדתי, בטייסת הווטורים. כוכבית קטנה, בשביל לטוס בווטור, שהוא מטוס עם מנועים מרוחקים מהגוף, אז טסנו 4 טיסות במטאור, שכבר לא היה בשימוש, אבל הוא היה בתעשייה האווירית, בתחזוקה, וטסנו אני המדריך, החניך השני שהיה זה זית, דודי זית, שהוא היה מבוגר ממנו, הוא הגיע לקורס הסבה הזה אחרי שהוא עשה איזושהי דרך אחרת בהדרכה, וטסנו בפייפר תלת לבן גוריון, לתעשייה האווירית, שם חיכה לנו המטאור, מפקד הטייסט היה עושה טיסות, 2 טיסות איתי, 2 טיסות עם דודי,
וככה למדנו לטוס, כשיש הגאים כפולים במטאור, למדנו לטוס טיסה אסימטרית במנועים מרוחקים, כי גם המטאור המנועים שלו מרוחקים. הגענו לשלב קרבות אוויר בווטור, בסוף התקופה הראשונה, ואני הולך לעשות קרב אוויר נגד בודינגר. סמ"ט ב' גורן עומד על המרפסת ואומר לי, לידאי, אתה הולך עם תנועה כזאת, אתה הולך לדפוק אותו. ועושים קרב אוויר מעל הכרמל. והגענו לתחתית הגובה, כי המטוס הוא לא כל כך אנרגטי, והוא מגיע די מהר, או בשלב מסוים לתחתית הגובה, ואז אין מה לעשות. אז בודינגר אומר לי בקשר, בוא, אתה רוצה שנפסיק, נצא לקרב חדש, כי יש דלת לשני קרבות. אז אני אומר לו, עוד רגע, כי רציתי לתרגל, זה היה מצב שוויון במספריים, זה התנועה הזאת. ואני פה מרים את האף ותוקע אותו בשמיים, הרבה מעבר ליכולות של המהירות של המטוס, ושם אני נכנס לסחרור. בודינגר שמסתובב ורואה אותי מסתחרר מעל הכרמל, 2 אתה בסחרור? אני אומר לו חיובי. אז הוא אמר לי, זה שמאלה, כי צריך להכניס את הסטיק קדימה ושמאלה בשביל לצאת מהסחרור. עשיתי את הפעולות שמאלה וקדימה, קדימה ושמאלה, לא יצא. אני כולי דבוק לחופה במינוס 5G. ולקחתי עוד פעם לאמצע ועשיתי פעם שנייה, ואז הוא יצא, זה היה כבר נמוך, בודינגר אחר כך אמר שזה היה עוד רגע, הוא היה אומר לי לנטוש. זה סיפור... למה עושים באמת קרב כזה מעל הכרמל ולא בים? עושים את זה מעל גובה 12,000 רגל, מעל כל, לא חשוב אם זה משטח או מעל ים או מה. אין משמעות לזה שזה... יש, בסופו של דבר יש משמעות, אבל זה יותר בשביל להפסיק את הקרב ב-12, זה לא בא כדי להביא בחשבון סחרור שיגיע. זהו, זה גובה אחיד להפסקת קרב בחיל האוויר. היו קרבות גם שהגדירו אותם מלכתחילה, קרבות נמוכים, אבל זה סיפור נפרד. חזרנו לטייסת בודינגר שהוא עם גוון אור כהה, היה חיוור כמו הקיר, ואני ישבנו בשקט בטנדר מאחורה, הוא לא הוציא מילה, ניגש לטייסת, ירדנו בטייסת, אני נכנסתי לחדר הלבשה לשים את הציוד, בודינגר גם כן, וישר הוא רץ אל מפקד הטייסת לספר לו את הסיפור, ורואים כולם מהמועדון, רואים את בודינגר רץ וחיוור, חשבו שקרה משהו לא טוב, עד שהם הבינו שזה רק סחרור. התקשרו אגב מהיצרן הצרפתי של הווטור להתעניין איך יצאתי מהסחרור, כי עד אז לא יצא ווטור מסחרור. זה המטוס הראשון, ווטור, שהיה בסחרור ויצא ממנו. לא ערך הרבה זמן, סביב אותה תקופה, אני חושב שבוע, שבועיים קודם או אחר כך, לקחתי את הרכב, קיבלתי את הרכב של הטייסת, ועם הפקידה של הטייסת נסענו לראות סרט בחדרה. בירידה מזיכרון לבנימינה התהפכנו לתוך קרן. שתבין, אני עכשיו קושר את זה למה שאמר לי יוסי לידור בסיום קורס סייס, 2,000 שעות הראשונות לאט לאט. זה לא רק באוויר, זה גם ליד האוויר. אז אלה שתי נורות שנדלקו לי, הסחרור והזה שבאו בדחיפות. את דרגת הסגן שלי קיבלתי חודש אחרי הקורס שלי בגלל האירועים האלה, אבל קיבלתי אותה חודש מאוחר יותר, והמשכתי עוד תקופה או 2 בווטור, ומשם עברתי לבית ספר לטיסה להדרכה. הדרכה עשינו חצי תקופה, התקופה זה 4 חודשים בחיל האוויר, עשיתי חצי תקופה מדרת, טייסת הדרכה, שמכשירה מדריכים, וחצי תקופה כבר הדרכתי. למה? כי היו חסרים אז טייסים בבית ספר, והיו צריכים לעשות 2 קורסי מדריכים בעונה של 4 חודשים. אז יצא לי גם להדריך חצי תקופה, ומשם נשלפתי, כי שיבצו אותי לפנטום. פנטום זה כבר היה אחרי סיום מלחמת ההתשה, ההסבה הייתה בטייסת 201 בחצור, מפקד הטייסת היה עזרן פקר, שהוא החליף את חץ שקיפח את חייו בטיסה במלחמת ההתשה. חץ היה מפקד הטייסת, מהקבוצה שהביאו את הפנטומים ארצה. עשו את הקורס בארצות הברית והביאו אותם ארצה. אז הגעתי במצב של סיום מלחמת ההתשה עם כמות של שבויים והרוגים משתי הטייסות שהיו אז, שזה 69 ברמת דוד ו-201 בחצור. אלה שתי הטייסות הפנטום שלחמו במלחמת ההתשה עם אבדות כבדות.
גם של מטוסים וגם של טייסים, אם זה בנפש ואם זה בשבי. ועם זה אתה הולך לקורס הסבה. קורס הסבה של 4 חודשים. אני זוכר את ההמראה הראשונה, שהיא הייתה שוב עם אותו חיים רותם, זה שאמר לי לא לספר, ושאני אמרתי לא לספר. הוא זה שהוביל אותי לטיסה הראשונה בפנטום. אני זוכר את ההמראה הזאת, אז עף בשמיים, והמעברים עובדים, זה בכוונה, לוקחים מטוס חלק כדי שאתה תתרשם מהעוצמה, ואתה נראה לך שאיך אתה משתלט על קצב האירועים, כי זה קצב שונה לחלוטין ממה שהכרתי במטוסים הקודמים. אבל מתרגלים, לכל דבר מתרגלים, וגם לומדים ברגע שהפעולות כבר חלקן הן נעשות אוטומטיות, אם זה בדח או כל פעולה אחרת, אז אתה מתרגל ואתה משתלט על המטוס. תקופת ההסבה נגמרה ב-201, רק בשביל לספר איזה חיל אוויר היה שם, היה קטע שברמת דוד אף חצי הגה גובה לפנטום במהלך טיסה, אז עצרו את כל הפנטומים, שזה שתי הטייסות, עצרו אותם ולא היה מה לעשות. סגן מפקד טייסת היה איתן בן אליהו, ופנינו אליו כמה צעירים, אנחנו הצעירים שבחבורה, בואו תסדר לנו, בכל בסיס היו פייפרים, 1 או 2 שהיו משמשים לתובלות ולזה, בואו תסדר לנו אם אפשר לקבל את 2 הפייפרים לאילת. לא עבר רגע, הוא סידר את זה, מעל השולחן, לא בגניבה. מעל השולחן, ונכנסנו 4, כולל אותי, וטסנו את כל הדרך במבנה לאילת, קשרנו את הפייפרים בשדה באילת, התרחצנו שעה, שעתיים, ישבנו, שתינו וזה, וחזרנו עם הפייפרים ארצה. זה היה חיל אוויר של אז. היום זה לא היה קורה כנראה. זה פעם ראשונה על הפנטומים שאתה טס במטוס דו-מושבי. גם ווטור הוא היה דו-מושבי, אבל הנווט מאחורה לא היו לו הגאים. שטיקים. לא היו לו הגאים, היה לו רק כמה מכשירים, ומשם הוא היה מפעיל חלק מהמערכות האלקטרוניות וכו'. אבל מישהו שיכול לקחת הגאים, זה פעם ראשונה. בהתחלה אתה חושב שזה מפריע, שיושב לך מישהו, בטח כששמים לך טייס מאחורה והוא צריך להעיר לך וללמד אותך, אבל עם הזמן אתה לומד להכיר את היתרונות של הדבר הזה. א', לא משעמם, במקומות שזה טיסה שגרתית וזה, אז יש עם מי לדבר ויש חוויות, וב' אתה לומד מזה הרבה מאוד, כי אם אתה טס עם נווטים שונים, אז כל אחד יש לו את השני גרוש שלו שאתה לומד ממנו, ואם זה מטייס אחר שזה, ואם אתה בעצמך בבקסיט, לומד מטייסים שאתה טס איתם, בירכתי על זה, כי מפה והלאה אני טסתי רק על פנטום, בחיל האוויר עד יומי האחרון. תאר לי קצת את החוויה של הקוקפיט. אתה טייס צעיר, ויכול להיות שהנווט שלך הוא רב סרן, סגן אלוף, מה יחסי טייס נווט בתוך הקוקפיט? די מהר זה מסתדר, אתה לא בדחילו ורחימו הוא פונה אליו, אתה אומר לו תנעל לי, הוא יכול להיות אלוף משנה, תנעל לי. היה כזה מישהו, טייס בחיל האוויר, שהוא ותיק, את אגסי אולי, את הכרת, לא אגסי, זה היה מישהו אחר, אבל זה נכון אולי גם בחלקו לאגסי, היה אריק עזוז, שהוא גם כן מוותיקי חיל האוויר, וכשהוא עשה הסבה לפנטום, והוא היה טס עם נווט, אז הוא אמר לו, תנעל לי בבקשה, תודה רבה. אז אין לזה מקום, כי הדיבור צריך להיות קצר, ואין פה מקום לגינונים, וזה די מהר אתה נכנס לתוך זה, אתה פשוט טס עם כל מיני נווטים, ואתה מדבר עם כל מיני נווטים באותה צורה, אז גם עם האלוף משנה אתה מדבר באותה צורה. אתה רואה יתרון בזה הצוותים, טייס נווט כל הזמן מתחלפים, או שעדיף היה שיהיה טייס קבוע עם נווט, לדוגמה בשריון, צוות זה צוות אורגני. אז פה זה גם וגם, יש צוותים למלחמה, בטייסת שובצו צוותים למלחמה, שגם במלחמה אתה לא יכול לעמוד בזה כל הזמן, למה? כי זה הלך לישון וזה פה וזה שם, אז זה קצת מתערבב, אבל באמת מפקד הטייסת והסגנים שלו וגם טייסים אחרים היו משובצים, אני אגב הייתי משובץ עם מאיר שמיר, הוא היה הנווט שלי הרבה מאוד זמן, היינו בצוות, אבל אני רואה יתרון בטח באימונים, יתרון של לעבוד עם הרבה, כפי שאמרתי, אתה לומד הרבה ואתה גם מלמד הרבה,
והכוונה היא שיקחו את הדברים הטובים שלך ואתה תיקח את הדברים הטובים של האחרים. הגענו ליום כיפור? הגענו. יום כיפור. אני בבית בערב יום כיפור, זה היה יום שישי. אנחנו גרנו בנחלת ז'בוטינסקי בנימינה, אנשים שומרי מסורת כל הנחלה, ואני מקבל טלפון, ידעתי שמתוח מיום שישי, אבל לא ידעתי עד כדי מלחמה, ואני בבית, האוטו שהיה לי לא היה ברשותי, השארתי אותו בשדה דוב, אז אני מקבל טלפון מהטייסת ב8:30 בבוקר או משהו כזה, ואני ישר קופץ לאוטו של אבא שלי, שזה היה אוטו טוב, זה היה פולקסווגן גדול טוב של העבודה, ואני דוהר לרמת דוד, ואני חוצה את כל המתפללים שהולכים לבית הכנסת מנחלת ז'בוטינסקי, אנשים עם כיפות ועם טליתות ומסתכלים ככה עליי, ידעו שאנחנו משפחה של אפיקורסים, אבל עד כדי כך הם לא ידעו. והגעתי לבסיס ודיברו על זה שהולכת לפרוץ מלחמה ב5 בערב, והנה 1:45 סירנה. ואנחנו רצים כל אחד בצורה אקראית, אמרו, אתה ואתה רביעייה, תצאו למטוסים, הכוונה הייתה להגן על שמי המדינה, מפני מטוסים סורים. אנחנו סורים היו בדרום את מה שהיה להם. אמרנו רביעייה, ואני הייתי מספר 3 או 4 מהמבנה, אני לא זוכר, נדמה לי 4, וביני לבין מספר 3, עשינו פטרול בגובה 5,000-6,000 רגל מעל הרמה, השנים שחורים למטה, ואתה רואה שהשנים הם בתוך הרמה שלנו, כבר לא השנים על קו הגבול, אתה רואה השנים בתוך הרמה, אתה יודע קצת מהקשר שיש זה, אבל עד כדי כך שהם כבר בחצי הרמה, ועוד אנחנו עושים הלוך ושוב, חולף טיל אוויר, או טיל קרקע אוויר, סליחה, בין 3 לביני, ככה בינינו. הוא לא ידע לבחור את זה או את זה, ועבר באמצע. והתפזרנו מהטיל הזה, למה טסנו? כי טסנו מעל העננים, היה 4 שמיניות, אז אתה לא רואה בדיוק את השיגור עצמו, אתה פתאום רואה את הטיל חולף, כשהוא יוצא מהענן ועובר דרכך. אז זו היה הנקודה שהראה לי נורית אדומה, תכף אני אדבר על הנורית האדומה השנייה, של איפה אני עומד ואיפה המלחמה הזאת באמת, לאן היא מובילה אותנו. הסיפור השני, שזה למחרת בבוקר, היה דוגמן 5, שזה תקיפת צוללות טילי קרקע אוויר בסוריה. אני לא הייתי במטס הזה, ישב מולי בקפה של הבוקר אהוד חנקין. אהוד חנקין היה מאלה שהביאו את הפנטומים ארצה, מהקבוצה המייסדת, והוא נחשב לטייס נועז וטייס מעולה, והוא ישב, אתה ראית שהראש שלו בתוך הכוס קפה, יש לו עומס אדיר על הכתפיים. הוא אחד שעשה כבר מלחמות, וכנראה הבין מה הולך לקרות, לאיזה מלחמה אנחנו נכנסים, ובאמת הולך לטיסה הזאת. הוא עשה טעות, כי מי שהוביל את כל המבנה הוביל באיזושהי טעות וליציאת כיוון, וצריך, בשביל לתקוף מטרה, אתה צריך למשוך על ידה, ואז אתה מתקפל וצולל בזווית אל המטרה. כשאהוד חנקין ראה את המשיכה שהייתה קרוב מאוד או מעל המטרה, הוא התהפך וירד והתעקש, ונכנס בסוף לעד של הפצצות שלו, ושם הוא מצא את מותו. יחד איתו היה שאול לוי, שהיה הנווט הבכיר בטייסת. עכשיו אני יוצר ואומר ששני המקרים האלה, של הטיל שחלף בינינו, ביום למחרת אהוד חנקין, אמרו לי רגע, אתה צריך פה להיזהר, ופה זכרתי את מה שאמר לי יוסי לידור בסיום קורס טייס, ואתה צריך להתנהל נכון. להתנהל נכון זה רק טסתי, אכלתי למרות שלא היה תיאבון, ואיפה שאפשר היה הלכתי לישון. וכמובן, טסתי זה כולל הכנה לטיסה, ללמוד הכי נכון וזה. אני הגעתי למלחמה כשאני כבר עברתי להדרכה קודם. הגעתי מתוך, לא ציינתי את זה קודם, אבל הייתי כבר מדריך אחרי 5 תקופות בפנטום, 5 תקופות זה 1 ו8 חודשים, שזה זמן נהדר. אתה מגיע לשיא היכולות שלך אחרי 5 תקופות, סרן צעיר, יותר מאלה שוותיקים ממך ויותר מאלה שזוטרים ממך, כי אתה בשיא הקריירה שלך. אז אני אומר את זה כלפיי, אבל זה נכון למרבית הטייסים. זו תקופה נהדרת להיות עם הניסיון, גם אז טסו המון, והשכבה שטס הרבה זה השכבה של אלה שלומדים לטוס ומתאמנים ורוכשים את הניסיון.
מפקד טייסת כבר טס פחות, הוא עסוק בדברים אחרים, והסגנים. אז אלה הדברים שעשיתי, הבנתי שאני צריך להקדיש את כולי לעניין הזה של הטיסה בשביל לצאת זה, כי היו שטויות, היו אנשים שנודע שהם עשו שטויות, ולכן כולל הסיפור של אהוד חנקין שעכשיו ציינתי. אני רוצה לשאול אותך מדלני, מתי אתה מבין שמלחמת יום כיפור זה לא היום השביעי של ששת הימים? ביום הראשון והשני הזה שאמרתי. ממש בגיחה הראשונה? ממש בזה, כשאתה קורא בקרקע איפה נמצאים הכוחות, יש לנו את המפה של כוחות הקרקע, ואתה רואה איפה הם, ואתה שומע מה קורה בתעלה, אתה לא כל הזמן שם, כי אני אמרתי שאני לפחות, הייתי עם כל הסקרנות, הלכתי לישון, איפה שאפשר, שעה שינה פה, שעה שינה שם, אתה צריך רק להודיע איפה אתה הולך לישון, כדי שהם ירצו אותך. אז הבנתי די מהר לאן אנחנו הולכים. מה הייתה האווירה? אתה יכול לתאר לי את האווירה? אווירה קשה. אווירה קשה, בייחוד שמהטייסת שלנו גם נפגעו. היו טייסות שנפגעו יותר, היו טייסות שנפגעו פחות, אבל נפגעו אנשים שראית אותם בבוקר. אהוד חנקין עם הקפה בבוקר. היה נושא של אמונות תפלות. אנשים אהבו לתלות את הציוד על קולב מסוים ושלא יזיזו להם את הציוד. זה הקולב שלי. אם הזיזו הם לא כל כך, הם לא כעסו ועשו סקנדל, אבל אהבו שזה יהיה ככה. היו כאלה שלא אהבו אם שינו להם את המיקום במבנה. היית במבנה פה והזיזו אותך למבנה אחר, כל הדברים האלה היו, אני יודע שהיו. אני, ואפשר להחשיב את זה גם כן כאמונה תפלה, אמרתי אני לא מתעסק בזה. הציוד פה שיהיה פה, הציוד שם שיהיה שם, אני במבנה הזה, אני במבנה אחר, לא מתעסק בדברים האלה, זה עומס יתר שאני לא רוצה לעבור אותו. אבל זה סוג של אמונה תפלה, זה עניין של המסתכל. והגענו לתשיעי לחודש, שזה, אני חושב שזה התשיעי לחודש, אם זה השמיני, אז שזה יהיה השמיני, של טיסת, הטייסת יצאה באור ראשון לתקוף את שדה תעופה דמר. היינו 3 רביעיות נדמה לי, אני הייתי ברביעייה או הראשונה או השנייה. הייתי מספר 3 במבנה, עליי ישב מספר 4, שזה היה שחר וישראלי. שחר הטייס, שהוא היה טייס מסוקים, מבוגר ממני, אבל לימים הוא עבר לפנטום. הוא היה יותר צעיר על הפנטום. פה אני אלך להיכנס לפירוט הטיסה, כי יש משמעות לכל פרט. אז שחר היה מספר 4, וישראלי נווט, שעשה איתי את ההסבה, נווט יותר עם ותק על המטוס. ויוצאים באור ראשון. עכשיו באור ראשון אתה מגיע לעמדת המראה, דממת אלחוט, אתה לא יודע איפה חברי המבנה שלך. ההתיישרות על המסלול להמראה הייתה לפי זמנים, כשהכל בשקט, לא, אין דממת אלחוט, ואתה מתיישר כפי שהתיישרת, לפעמים עם רביעיות שהן לא רביעיות אורגניות, אבל אחרי המראה טסת אל הרביעה שנמצאת על יד והתחברת אליה והתקרבת קרוב לראות את מספר הזנב בשביל לראות שאתה ברביעה הנכונה, וכל זה בטיסה קצרה, כי חצינו את רמת הגולן ישר לשדה תעופת מרו. שדה תעופת מרו שדה שהוא נמצא 40 קילומטר מזרחית לדמשק. בשביל שיהיה הרבה חימוש ולחסוך בדלק, אז עשינו טיסה ישירה דרך הרמה הגועשת ישירות לשדה תעופת מרו. שחר שישב עליי, ישב במקומות לא כל כך נוחים, ואני מציין את זה לא כהתרסה, אלא בשביל ההמשך. הוא ישב יותר מדי מאחור, וזה עוד דבר שלמדתי ולימדתי אותו אחר כך את כל מי שיכולתי, שכשאתה בטיסה קרבית תשב כמה שיותר חזיתי, כדי שיהיה קל למי שאמור להגן עליך לראות אותך, ולא תקוע בגזרה אחורית. אז הוא ישב בגזרה יחסית אחורית, פעם הוא היה בימין, פעם הוא היה בשמאל, משהו שהיה קשה להתמודד עם זה, כמספר 3, אבל אני לא יכול להגיד לו שום דבר, דממת אלחוט. משכנו לתקיפה, ושם הפיל אותו מטוס מיג. הוא נפל. עכשיו, ברגע הראשון אתה עוד לא יודע את זה, אתה יוצא מהתקיפה, יצאנו דווקא מזרחה, ומין סיבוב כזה דרך צפון, בשביל לחזור ארצה דרך לבנון. במקום הזה כבר התחלנו לשמוע בקשר שהייתה נטישה, ושזה הוא, המוביל שואל ביציאה, כבר כשאין דממת אלחוט, הוא שואל פגיעות, אלפא וכולי, ו4 לא עונה. 4 מה איתך? 4 לא עונה. ודקה אחרי זה התחלנו לשמוע אותו כשהם על המצנחים. אנחנו גם ראינו אותו בשלב מסוים, ראינו את שני המצנחים.
ואני טס מזרחה ואחר כך צפונה, ואני רואה מטוס שמתקרב אליי. זה עוד בשלב שלא ידעתי שנטשו. אני רואה מטוס מתקרב אליי עם קצת עשן מאחורה, לפנטום היה עשן, ופה היה דיון בתוך הקוקפיט עם הנווט, אני אומר לו, זה אפרופו, אם זה טוב נווט או טייס. אני אומר לו, זה הוא או לא הוא? חשבנו, אולי יש לו תקלת קשר, והנה הוא מצטרף, כפי שהוא הצטרף כל הזמן, למקום לא כל כך טוב. באיזשהו שלב אמרתי, אני לא לוקח סיכון, ושברתי מזה, וזה היה מיג 21 שיצא ממני. שאם הייתי ממשיך, אז הייתי חוטף טיל ונשאר אולי שם. אז יצא מיג 21, ואנחנו הגענו למצב של מספריים, דווקא לכיוון מזרח, כאילו עם התחת למדינת ישראל. ואנחנו ממצב של יתרון מלא שלא, העברתי אותו למצב של שוויון, ואני מסתכל על הדלק, ואני אומר, אין לי דלק לעוד אפילו אקט אחד, כי אם אני אגמור, אולי אני אפיל אותו, אבל אני אשאר שם. והרחבנו את המספריים, הודעתי בקשר, וזה חלק מהלימוד שאתה לומד בזמן בדרכך הראשונית בחיל האוויר, איך לדבר בקשר. גם בקרב אוויר אפשר וצריך לדבר בשקט. אז היה לי את התרגולת הזאת של להגיד בשקט, 3, דלידה, 3 במספריים ממיג לכיוון מזרח, בשפה שעכשיו אני מדבר. לא בצעקות ולא בכלום. היה ברור לי שזה רק דיווח, כיוון שאף אחד לא יכול לבוא ולהושיע אותי. הרחבתי את המספריים, והפנטום ידעתי שהוא מאיץ כלפי מטה בגובה נמוך הרבה יותר טוב מהמיג, בטח כשאתה עושה לו הפתעה למיג, וככה ראינו אותו מתרחק מאוד מאחור, והצטרפתי לרביעייה נוספת של פנטומים שכבר הייתה אחרי תקיפה, וחזרנו לנחיתה. קרב אוויר נוסף, אני קורא לזה קרב אוויר, למרות שזה היה אקט ראשוני בלבד של קרב. אנחנו, מפקד הטייסת ואני, יצאנו למשימת פטרול אוויר בצפון, טרטוס לטקיה. בעודנו בדרכנו צפונה, אנחנו שומעים שמטוס בשם כלב 2, זה טייס מטייסת 201, הופל על ידי טילי קרקע אוויר, והוא מעל קטנה. קטנה זה מתחם בדרך לדמשק. בין קונטרה לדמשק יש מתחם קטנה, שהוא הופל והוא מעל קטנה. עכשיו, זו הייתה תקופה כבר בסוף המלחמה, שהייתה הנחיה בחיל האוויר, שאין מה לרדוף אחרי מיגים בשביל עוד מיג מסכן ולהסתכן ולהיות מופל. אבל הם, ואני לא בקטע של להשמיץ, אבל זה מה שהיה, הם רדפו אחרי מיג לכיוון קטנה ושם הוא הופל. עכשיו הוא תלוי על המצנח, והדיווחים היו שהמיג 17 יורה עליו בעודו באוויר. זה מקום שאמרו, לא אמרו, אנחנו נכנסים, הפנו אותנו בשביל לעזור. ואנחנו בגובה 20,000 רגל מגיעים ומסתכלים למטה, ואכן אנחנו רואים מיג 17, אני ראיתי ראשון, אני והנווט שלי, מיג 17 נמוך מאוד, ממש באזור הקרקע, עושה רונדלים סביב המצנח של הטייס. אגב, לימים אני יודע להגיד שזה טייס שאני מכיר אותו, הוא צעיר ממני בקצת בשנה, אבל לא מפרדס חנה, ואני הכרתי אותו. לימים אני יודע להגיד שהכרתי אותו, קראו לו ברנע, חמד של בחור, היה אחר כך הפסיכולוג של חיל האוויר, אחרי שהוא היה בשבי, מהסיפור שאני מספר, חזר מהשבי ולמד פסיכולוגיה והיה פסיכולוג של חיל האוויר. בקיצור, אנחנו יורדים ראשונים, ככה גם נהוג, כשאם מספר 2 רואה את המטרה ומספר 1 לא רואה, אז הוא יורד ראשון, ומספר 1 יורד אחריו, זה לא חובה שמספר 1 יהיה הראשון. אני יורד, וזו צלילה ארוכה מגובה 20, וזה בסוף הגיע למצב שהגעתי אל המיג, ובינתיים לא שהוא ראה אותנו, אבל בצורה אקראית הוא הגיע למצב שהגעתי אליו ממש לא טוב, ואני יוצא ממנו, ואז המיג ראה אותנו, ושחרר והפסיק את עבודת הצליפה שלו על הטייס של המצנח. מפקד הטייסת שירד באקט אחד אחריי, כבר הגיע יותר טוב, ונאמר על ידי הבקר, וגם נאמר בכלל, על פי רוח הדברים, שאוקיי, אם עשינו את המשימה, והמיגים ברחו לכיוון דמשק, אז אין לנו מה להישאר שם. מפקד הטייסת המשיך, והגיע אחריו בזווית לא טובה, ירה וקבע לו מנוע, או שיגר טיל וקבע לו מנוע, והוא נשאר על מנוע אחד, מפקד טייסת, כשהוא בפאתי דמשק, ועכשיו הוא צריך, אני לא זוכר אם הוא הפיל או לא באירוע הזה, אבל מפה הוא היה צריך לדדות על מנוע אחד ולטפס את החרמון על מנוע אחד, והוא איכשהו בשן ועין חזר לנחיתה. תחקיר לא היה לטיסה הזאת.
שיש מה לתחקר. מפקד טייסת לא עשה תחקיר. זה הקרב אוויר, שאם רצית עוד קרב אוויר, אז זה היה קרב אוויר. אנחנו אגב חזרנו בנפרד, כי כיוון שהמשימה הסתיימה, וגם נאמר בקשר לנתק מגע, אז אני נתקתי מגע, הבאתי כבר קשר העינים המוביל, לא היה גם שום היגיון שאני אמשיך ללוות אותו לתוך הדבר הזה. כי גם לא ראיתי אותו, אני זה שצלעתי ראשון, אז הוא זה שאמור לראות אותי. זה הסיפור של הקרב אוויר הזה. חזרתי מבין הראשונים שחזרו להדריך, הרי בית ספר הושבת, בית ספר לטיסה הושבת, בזמן המלחמה, והנה החליטו לחדש את זה בסיום המלחמה, נדמה לי שזה 24 לחודש, ואני הייתי הראשון, אני ועוד קבוצה של טייסים, אני טייסת הבסיסי, אני הדרכתי בבסיסי, ואת המלחמה התחלתי כסגן מפקד קורס. מפקד הקורס היה ישי קצירי, טייס סקיוק, שהוא נפל בשבי במצרים, ולמעשה חזרתי להיות מפקד הקורס מהדבר הזה. טרנר שהיה מפקד בית ספר לטיסה, קיבל אותנו בחמימות, והבין את הסיטואציה שאחרי מלחמה כזאת, אתה בא להדריך, שזה נראה זוטות וזה, ואני זוכר את הכינוס שעשינו שם בחוץ לבניין הטייסת, החניכים כמובן הסתכלו עלינו כבני אלים, ומפה היה לא קל להיכנס להדרכה מחדש, לשטויות האלה של אווירובטיקה ושל טיסת מכשירים וחניכים וזה, אבל עשינו את זה והיה תהליך חזרה עם הזמן גם כל חיל האוויר, כי הגיעה הפסקת האש בשלב מסוים עם המצרים, עם הסורים זה הגיע יותר מהר, ועם המצרים בהמשך, וחזרנו לנהל את חיל האוויר. פה אני רוצה לפתוח פרק ולהגיד שאני כטייס מובל, כטייס מדריך, הייתי חבר בצוות האווירובטי של חיל האוויר, צוות שהוביל אותו בודינגר. ואהוד חנקין לפני המלחמה היה מוביל משנה, כי היינו שמיניה, אז הוא נעזר באהוד חנקין, שם למדתי עוד להכיר את אהוד חנקין, זהו הטייס, על בודינגר היה יותר קל לשבת, צריך טיסה רכה כמוביל, ואהוד חנקין היה יותר תזזיתי, יותר קשה היה לשבת עליו במבנה, אבל אהוד חנקין היה גם שם, והיינו שמיניה, שהאימונים לטיסה בצוות האווירובטי נעשים חודש לפני מסדר כנפיים, כל מסדר כנפיים. ואז זה גם היה ליום חיל האוויר, בקיצור הופענו בכל הארץ ביום חיל האוויר, ובמסדר כנפיים, שהיה ליד יום חיל האוויר, או באותה נגלה, כי אני לא זוכר בדיוק את סמיכות תאריכים. הנה אנחנו במסדר כנפיים שמיניה, בודינגר ורבייה ממריאים ראשונים, 150 מטר אחריהם רבייה שנייה, אני בצד שמאל ברבייה השנייה. ברבייה הראשונה ערן גל בן קורס שלי, טייס מצוין, ואנחנו מתחילים לרוץ על המסלול, כאשר ממול המריא כמה שניות קודם הספיטפייר, ההוא של עזר ויצמן, והיה צלם גרנות שצילם את הספיטפייר, ממריא משם אלינו. כאילו חולף מעלינו ואז אנחנו ממריאים לכיוון הקהל. אז הגרנות הזה היה על שפת המסלול, לא נזהר, לא היה מודע, והכנף של החיצונית של הרביעייה היא למעשה אפילו יוצאת מהמסלול. בקיצור, ערן שהיה לפניי חתך אותו לשניים, את הצלם. ואני זה שהייתי חותך אותו אם לא הוא. אמרנו, ערן נחת מיד, החליף מטוס, ועשינו את המופע האווירובטי בשמיניה. אז זה אירוע של הצוות האווירובטי, הייתי שנתיים מובל בצוות, בודינגר כבר התחלף, והגיע עומרי אפק להוביל את הצוות, ואני הייתי כאילו הבכיר היודע, אז הייתי גם אז בבוקס, ונתתי את ההדרכה שאפשר להדריך וללמד אחרים מה זה צוות אווירובטי, וזה אולי הכשיר אותי לימים יבואו, כי אחר כך, אני עכשיו חוזר לאחרי מלחמת יום כיפור, וחזרתי להדרכה, אז די מהר, לא, אני מקדים את המאוחר. וזה הביא אותי לשחרור. בשנת 74 השתחררתי,
אחרי 7 שנים, כי מאוד רציתי ללמוד בטכניון. לימודים מטעם הצבא לא היו כל כך מקובלים, ובטח ובטח כשהיה מחסור בטייסים, ורצו שהציעו לי אפילו לי הצמת בטייסת פנטומים, שזה הצעה מאוד נדיבה. זה לא שאני חושב שהציעו לי. באו אליי, כולל מפקד הטייסת, אם אתה רוצה סיפור פיקנטי, כשעמדתי להשתחרר והוא רצה להציע לי להיות סמת ב', אמרתי סמת א', סמת ב', בפנטומים, אז הוא לקח אותי אליו למשרד, זה היה פורמן. פורמן שמילא את מקומו של זוריק שנהרג, זוריק מפקד הבסיס שנהרג במהלך המלחמה. אז הוא מילא את מקומו איזושהי תקופה, והוא הזמין אותי לשיחה. בשיחה אני על ההתחלה אומר לו, תשמע, לא מעניין אותי להיות סמת ב', לא מעניין אותי להיות סמת א', ולא מעניין אותי להיות אפילו מפקד טייסת. אני רוצה להיות מפקד בסיס. אז הוא אומר לי, למה? והוא מפקד בסיס, כן? אז אמרתי לו, כי מפקד בסיס טס על כל המטוסים בבסיס, והוא נוסע בפלימות. אז הוא הבין בדיוק את הראש שלי, בזה נגמרה השיחה. הוא אמר לי, טוב, צא ללימודים, אם תרצה לחזור, אז אנחנו בזרועות פתוחות, וזה אכן מה שקרה בשלב מסוים בהמשך. זהו, אז אחרי השיחה עם מפקד הבסיס פורמן, השתחררתי בשנת 74, והלכתי ללימודים בטכניון, למדתי תעשייה וניהול, 4 שנים, סיימתי עם מצטיין דיקן, לא רציתי יותר מזה, זאת אומרת לא השקעתי בשביל יותר מזה, רציתי רק לעבור את הרף של מצטיין דיקן, כי גם הייתי בא למילואים הרבה, וזה גזל לי הרבה מאוד זמן, וגם במשק החקלאי בבנימינה אני נתתי כתף בעונות הבציר וכולי, אז הסתפקתי במצטיין דיקן, ובשנה הרביעית של לימודיי גם התחתנתי, ונולדה לי, זה היה בשנת 77 התחתנתי, ובשנת 78 נולדה ביתי הראשונה, שירי, שהיום היא נשואה וגרה בטורונטו, קנדה כבר 5 שנים, אולי 6, יש לה 3 ילדים מקסימים, ג'ינג'ים, 2 בנים ג'ינג'ים ובת לא כל כך ג'ינג'י, ואני בעוד זמן קצר אמור לנסוע אליהם לביקור. אז זאת שירי, בהמשך נולד גם אורי, תכף נגיע על זה, ושאול. כשסיימתי את הטכניון, אז חזרתי לבנימינה, זה היה ג'וק שהיה לי בראש, שאני רוצה לעסוק גם בחקלאות, שהיו לי נכסים חקלאיים שם. הסבא שלי נפטר כשאני הייתי כבר בן 15, והוריש את השטחים לכל הנכדים ולהורים. היה משק חקלאי די גדול, ובעיקר מושתת על ענבי יין. אז רציתי לעסוק בחקלאות, ועשיתי את זה יחד עם אח שלי, שהוא יותר בעל המקצוע, כי הוא למד בבית ספר חקלאי, והוא גם יותר התעניין בחקלאות. אבל היינו סוג של שותפים, שותפות קשה, כי אם זה שהוא אח שלי והוא חקלאי, אז הסטיגמה הזאת של 4 בבוקר לקום, זה לא היה הוא. הוא היה מבלה עד אמצע הלילה, ואחר כך אפשר היה להוציא אותו מהמיטה. הוא היה רווק שגר עם ההורים. עשיתי את הדבר הזה, ועשינו אגב גידולים נהדרים, עם ה-state of the art שהיה אז, לא סתם חקלאות של טוריה ומאדר. גמרתי את 1.5 שנה עם אח שלי, הבנתי שזה לא עתיד, גם איתו וגם בכלל, ומיציתי, ואז עברתי כמהנדס תעשייה וניהול, עברתי לעבוד בחוגלה חדרה, זה חברה שמאבדת מוצרי נייר, ממפיות ונייר טואלט ומה שאתה רק רוצה. שם אני הייתי אחראי על תכנון ופיקוח על הייצור, והנה אני בא למילואים לטייסת ב-69, ואני פוגש את שבתאי בן שועה שהיה רמ"ח או ראש ענף קצינים, צוות אוויר בלהק כוח אדם. שבתאי בן שועה היה נווט בטייסת, מבוגר ממני, אבל הוא היה בתפקיד מטה, ועל המרפסת הוא אומר לי, נו, ידידי, אולי אתה חוזר לחיל האוויר? וזה דקדק קצת, ובדקתי, והנה זה, חזרתי לחיל האוויר. שאלתי למה, וזה, אז ישר קיבלתי רב סרן, והגעתי, מכיוון שהרקע שלי בהדרכה היה חזק מאוד, אז השתבצתי כמפקד טייסת בסיסי,
בבית ספר לטיסה, אחר כך עברתי למפקד טייסת מדרת, זאת אותה טייסת שמדריכה מדריכים, ועשיתי את התקופות האלה. בתקופה הזאת גם הובלתי, כבר קיבלתי את ההובלה על הצוות האווירובטי, ותכף יש לי סיפור בתוך הדבר הזה, ואחר כך אני אספר עכשיו את הסיפור. באחד האימונים היינו 6, והלכנו על סטייל של הופעה שהיא שינויי מעברים. במקומות מסוימים, כשהמטוס לא נראה בזווית, או כשהוא קצת מרוחק, אז עוברים מקום, ממבנה יעלום למבנה ברווז, כל מיני מעברים. והנה אנחנו מתאמנים מעל חלוצה, שזה דרומית לחצרים, כי חלק מהאימונים עשינו מעל חצרים, כי שם גם הפעלנו מישהו שיצלם אותנו מהקרקע כדי לתחקר. מעל חלוצה ועשים מעבר, וטק טק טק אני שומע בקשר ששניים מנשקים בידון אל בידון, שני טייסים. אחד שהיה צריך לעשות מעבר עשה את זה לא נכון ונשק לבידון של השכן. כמובן שהפסקנו טיסה וחזרנו לנחיתה. איך שאנחנו חוזרים לנחיתה כבר מחכים לנו ליד המטוסים על הליין, מחכה לנו מפקד הבסיס אשר שניר, ומפקד בית ספר לטיסה גיורא גורן, שאותו עוד הכרתי, הוא היה סמת ב' מאבוטורים, שהוא זה שאמר לי, לידאי אתה הולך לדפוק את בודינגר. זאת אומרת, יש היכרות, כולם מכירים את כולם, את אשר שניר לא כל כך הכרתי, לא הצטלבנו. ונכנסים לחדר שלי לתחקיר, כולם, כולל אשר שניר וגיורא גורן, ואני עושה את התחקיר, ומסיים את התחקיר. אז אשר שניר אומר, טוב, בואו אליי, לי הוא אומר, ולגורן, בואו אליי ללשכה. ובלשכה הוא אומר, תשמע, אירוע כזה, אתה צריך להעמיד אותו לדין, את הטייס, שמו קופילביץ', אתה צריך להעמיד אותו לדין. אז ואני רב סרן צעיר שלא צמח בתוך חיל האוויר עם איזושהי שובל שמאחוריי, לזה אתה חזרתי לחיל האוויר. בכל זאת אמרתי לו, תשמע, אני לא חושב שאני צריך להעמיד אותו לדין. הטיסה האווירובטי, בצוות האווירובטי, היא מלכתחילה טיסה על המגבלות ועל הקצה, ואם קורה אירוע אז צריך לתחקר אותו לעומק ולהגיד אפילו שהוא עשה לא נכון, אבל מפה ועד להעמדה לדין, אני לא חושב אני לא מעריך שאני יכול להעמיד אותו לדין. זה במילים פשוטות, אני לא רוצה להעמיד אותו לדין. אמרתי לו, אתה רוצה, תעמיד אותו אתה לדין. אז הוא אמר בסדר, והוא קרא לקופילביץ' אליו, בשביל להעמיד אותו, שהוא ישפוט אותו. והוא יצא מבלי שהיה משפט. קופי אמר, אני לא מוכן להישפט, ויצא מבלי שהיה משפט. אז זו חוכמה גדולה לשלוח מישהו לעשות משפט לאחר, וכשאתה זה מגיע אליך, אז אתה בעצמך לא עושה משפט. זה ועוד אירוע שרצו לשבץ אותי בהמשך להיות סמת א' בטייסת סקאיוק, שלא טסתי מעולם הסקאיוק, ובהיותי זקן נקרא לזה במושגים של חיל האוויר, ראיתי בזה עיכוב בקידום, כי מלהיות סמת א' בסקאיוק זה כבר לא יביא אותי הלאה לזה, אז סירבתי, זה לאותו אשר שניר, והוא כנראה סימן אותי, ודרכי בחיל האוויר קצת השתבשה, יותר מקצת, והמשכתי, כבר הייתי אז בתוך הקוראליס, מה שאריק שרון אומר, והחלטתי שזה מקום להישאר בו. חיל האוויר זה לא איזה מקום נידח, מקום להישאר. עשיתי עוד 2 תפקידים של סגן אלוף, והשתחררתי בתפקיד אחרון כראש להק מודיעין להשתתפות, ומזה השתחררתי לאזרחות. לפני זה, אני חוזר, תפקיד סגן אלוף אחד לפני זה, הייתי נציג חיל האוויר במקום שנקרא מרעם. מרעם זה מרכז אימון מפקדות. אחרי מלחמת לבנון ב-82, כש-11 אוגדות נכנסו ללבנון, והסתבר שהן דורכות אחת על השנייה על הרגליים, אז הגיעו למסקנה שיש מקום ליצור איזשהו נוהל ותאום בין האוגדות, או בין האוגדה לבין החטיבות שתחתיה וכו'. והקימו את הגוף הזה, שהוא מרעם, שעשה תרגילים לא בתנועה, אלא תרגילי מפקדה של טלפונים, לאוגדה. עכשיו המרעם היה מעטפת מעל האוגדה, זאת שפוקדת על האוגדה מה לעשות, והיה גם הצד השני מתחת לאוגדה שזה החטיבות.
שדמיינו גם חטיבות, שהאוגדה נותנת פקודות לחטיבות, ומדמיינים תנועות בשטח וכולי, ומפילים כל מיני בלת"מים ועושים את התרגיל. זה תרגיל טלפוני. כהכנה לכל תרגיל כזה, המרעם עצמו היה לוקח את עצמו ומגיע אל האוגדה, על מנת לתאם איתה את כל התרגיל. זה לא באים בשטח פתאום ועושים תרגיל, זה מתווה, ובוחרים מתווה שהוא מתווה אמיתי, ועושים, יש הרבה הכנה, איזה חודשיים הכנה, לפני שבאים ועושים את התרגיל עצמו. התרגיל עצמו נעשה בשטח, באוהלים, עם המפקדות של כל הגופים שציינתי. אני מגיע לאחד הדיונים האלה בנפח, מפקדת אוגדה 36 נדמה לי, מפקד האוגדה נדמה לי קראו לו גולן, שהיה לו כבר איזה תווית של גיבור, לא גיבור ישראל, אבל אות העוז, או אות הגבורה, או אות המופת, או משהו כזה, או צלש רמטכ"ל, משהו כזה, הוא נחשב לגיבור. פותח סוגריים ואומר לך שלא רק הוא, אלא בעוד כל מיני מקומות בצבא בכלל, בכולל חיל האוויר, אנשים התקדמו כי הם הפילו יותר מטוסים נקרא לזה, או כי כל מיני דברים שהם, או כי הם רכבו על מישהו שהוביל אותם להתקדם יותר טוב מאחרים, שהיה להם סוס פחות טוב. אבל אני סוגר סוגריים, כי זה נכון בכל מקום, ואולי זה טבעו של ארגון. אני מגיע לנפח, יושבים ומחכים, הקבוצת פקודות הזאת הייתה צריכה להיות ב8 בבוקר, אני יצאתי מיבנה ב4 בבוקר בשביל לא לאחר. נסעתי עד לשם והגעתי כמובן לפני 8 ויושבים ומחכים ב10 או 10:30 נכנס הועיל האוגדונר להיכנס, גולן. לא מתנצל שהוא איחר, אולי פורס מז'ור, איחרת בגלל פורס מז'ור. נכנס. עכשיו זה לא מקרה חד פעמי. עמידה בזמנים במקומות האלה היא לא דבר שאפשר להתהדר בו. והוא נכנס ומסתכל ככה סביב ושואל איפה הקטה. הקטה זה קצין תאום אוויר שהוא איש חיל אוויר, בדרך כלל בדימוס, שמקצים אותו לכל אוגדה והוא תפקידו לתאם את פעילות חיל האוויר לטובת האוגדה. עכשיו הוא נושא מדים של חיל האוויר בהיותו קטה, אבל הוא כפוף לאוגדה. המפקד שלו זה מפקד האוגדה. הוא מסתכל שואל איפה הקטה, אז מישהו ענה לו, אני לא יודע, הוא כן בא, לא בא, אמר שהוא לא יבוא, אמר שהוא יאחר, אמר מה שאמר. אז הוא ראה אותי, והוא אומר לי, אתה, צא החוצה. אני בכלל לא פקוד שלו, אני מפקדה אחרת של מרעם, שגם היא זה מפקדה ירוקה, אני רק נציג חיל האוויר במפקדה. הוציא אותו החוצה, אני נכנסתי לאוטו, אתה מבין, רק בגלל שאני לובש את אותם מדים. למה? כי הוא יכול. יצאתי, נכנסתי לאוטו, רצתי למטה, הכרתי את אורי סגיב שהיה אז מפקד המפחש, הוא לא היה במשרד, חיכיתי, אחרי כמה שעות הוא הגיע, סיפרתי לו את הסיפור הזה, ואמרתי לו, אני לא מצפה שתספר לי מה אתה עושה עם זה, אבל זה הסיפור. אני לא יודע מה הוא עושה עם זה, עם גולן או לא, אבל אני לא נעצרתי במקום הזה וסיפרתי את זה טוב, השתחררתי מהצבא בשנת 90, הייתי בן 40 וחצי, עם פנסיה, והתחלתי לחפש את דרכי בתעשייה כמהנדס תעשייה וניהול. בזמן הזה גם תוך כדי שחרור וזה, למדתי תואר שני למנהל עסקים בבר אילן, וגם אותו עשיתי, איך להגיד בצניעות, עשיתי טוב. היה מקצוע סיום, שהיגד בתוכו את כל המקצועות שלמדת בדרך, וזה היה, כאילו חילקו אותנו לקבוצות, כל קבוצה זה מפעל, קבוצה של 4 סטודנטים, כל קבוצה זה מפעל, וכאילו מתחרים בשוק אחד בשני. נותנים לנו את הרקע, זה מפעל שמייצר כך וכך, ואתה צריך על סמך נתונים של קיימים, לעשות חיתוכים וגרפים והכל לנהל, והיו הרצות. כל שבועיים היית בא, והמחשב היה מריץ את הנתונים שכל קבוצה בחרה לעשות, לנקוט בעמדה כזאת או טקטיקה כזאת, ואנחנו סיימנו, הקבוצה שלי, שאגב אני עשיתי אותה, כי אחרים סמכו שאני עושה אותה,
זכינו במקום הראשון עם רווחים כאלה ועם זה. אז גם הייתי צריך להציג את העבודה הזאת. בקיצור, למדתי תוך כדי השחרור תואר שני, ועשיתי זיגזג בכמה מפעלים בתעשייה, אירועים שלא שווה להתעכב עליהם, למעט אחד. אירוע אחד הייתה חברה שקראו לה ישראל אביאיישן, שמיקומה היה בקריית שמונה, והיא אמורה הייתה לפתח מטוס מנהלים שהוא ייחודי. במה הוא ייחודי? בזה שהוא כולו מורכב מחומרים מרוכבים, והוא אמור לטוס בגובה מדוחס, שזה תכנון ייחודי לחומרים מורכבים שהוא ידע להחזיק את ההפרש של לחצים, והוא פושר, שהפרופלור שלו הוא מאחורה. למה? כי זה פחות רעש, הוא מטוס שקט. אם הוא לא סילון והוא מטוס טורבו פרו, אז עם הפושר, הפרופלור מאחור, אז יש פחות רעש. עכשיו, מי שיזם את הרעיון הזה, קראו לו סטפן ג'ופה. מילה על האיש הזה. סטפן ג'ופה היה נער מרוסיה, שהמשפחה שלו רצה לעשות עלייה, אבל נתקעה קצת בדרך בשוויצריה. ובשוויצריה הוא הכיר חבר מהכיתה. שהחבר הזה הוא בן של משפחה צילית, שהוא הברון קראנו לו, משפחה של ברונים. ואחר כך, לימים, רק סטפן עצמו, בלי המשפחה, הוא בא לעשות התנדבות לשנה בארץ. נדמה לי שהוא עשה את זה במלכיה בצפון, והתאהב בארץ ישראל. הוא היה טייס חובב, אבל טייס באמת חובב, אפילו במרכאות חובב. והוא עשה שנה של התנדבות וחזר לשוויצריה, ושם ואיכשהו עלה לו הרעיון שיש גוף שנקרא מרכז ההשקעות במדינת ישראל, תחת משרד התעשייה והמסחר. מרכז ההשקעות נותן תמיכה למיזמים. כמובן שמיזם צריך להציג את התוכנית, וצריך להציג מיילסטונס וכולי, ומקבל כספים ממרכז ההשקעות. עכשיו, מרכז ההשקעות לא מפזר סתם את הכסף, אלא נותן דולר תמורת דולר נניח. אם אתה מראה שאתה הבאת השקעת בעלים איזה שהם, של $100, מרכז ההשקעות תמורת זה ייתן לך $100, וגם זה כפוף להראות שעשית עד עכשיו את הסרטוטים האלה והאלה, שהתקדמת ועשית אב טיפוס כזה וכזה. יש דרך שמרכז ההשקעות משחרר את הכסף. סטפן ג'ופה הקים משרד שיווק למטוס, שבמשרד ישב הברון החבר שלו, ושלחו מהארץ עוד שניים שהרקע שלהם, אחד היה איש מחירות באלדן השכרת רכב, ואחר אני לא יודע מה, אבל בינם לבין תעופה ומחירת מטוסים אין כלום. הם גם בעצמם, כשדיברתי איתם, הם הגיעו ארצה פה ושם, הם העידו שהם יושבים במשרד ולא עושים כלום. הם לא נסעו בתוך אירופה ונפגשו והציעו את המטוס, וזה כשהמטוס עוד על הנייר בכלל. גם זה לא, אפילו לא על הנייר. אז מה הסיפור? הסיפור הוא, וזה אני גיליתי לאורך הדרך, הסיפור הוא שלוקחים ומשלמים משכורות מנופחות והחזקת משרד מנופח בשוויצריה, הכסף הזה מגיע לשוויצריה, עושה סיבוב וחוזר כהשקעת בעלים, חוזר בהשקעת בעלים ומתלווה אליו כסף ממרכז ההשקעות. ועכשיו סטפן ג'ופה החזיק מטוס צסנה לנוחיותו הפרטית, שהוא לא נחוץ לצורך פיתוח המטוס שלנו. הוא החזיק רכב 4x4, אבל מהעיקרים, אני לא זוכר איזה, והיה בשבת, עולה איתו על הטרשים ברמת הגולן, וקורא את הרכב, ואז המכונאים, והיה גם צוות טכני של ליווה את הפיתוח, אז הצוות הטכני עזב הכל, וטיפל בשיקום הרכב שלו. הוא היה מופקר לחלוטין. גיורא שפיגל, שהוא בעל חברת ביטוח, דחף את החברת ביטוח הקיימת ובא להיות חברת ביטוח, רצו לעשות לו חיינדלח, אז שיחקו קט רגל. כשגיורא שפיגל הגיע עם עוד שני עוזרים שלו, שני מלווים שלו, הגיעו לצפון, זה היה המשרדים והמפעל היה בצפון בקריית שמונה. מגיע, אז רוצים לשחק נגדם קט רגל, אז רצו לקריית שמונה וקנו ב-400 או 500 שקל, כמה שעלה אז, זוג נעליים של כדורגל לגיורא שפיגל קט רגל לחצי שעה. אז הוא שיחק קט רגל, הנעליים אחר כך נשארו תלויות שמה באיזשהו מקום לאורך איזה. לספר לך איזו התנהלות מאפיונרית או התנהלות, והכל בכסף ציבורי. עכשיו, אני נשלחתי, כי כל הקבוצה נשלחה מהנדסים, לא טכנאים,
נשלחה לעבוד עם חברה אמריקאית שקראו לה סירוס דיזיין, שהיא חברה שהיה בבעלותה וייצרה כבר מטוס כזה, אבל קטן ולא מדוחס ולא פושר אלא מנוע מלפנים. בקיצור, לקחו את התכנוני ואת הפרופיל של המטוס ההוא ועשו לו ניפוח וחיזוקים בשביל שיהיה המטוס שלנו המדוחס ל-30,000 רגל עם מנוע מאחור והכל. הייתי שנה שם ליד החברה של סירוס דיזיין, גם כן סוג של בית ספר, ולמדתי הרבה. אני הייתי אחראי על הרישוי של המטוס ב-FAA האמריקאי, זה מנהל התעופה האמריקאי. הייתי הרישוי, הייתי גם אחראי על כל בניית עץ הסרטוטים, ואולי היה לי עוד איזשהו תפקיד, כל אחד החזיק כמה כובעים על הראש. חזרנו ארצה, ודי מהר ואני לא אפרט פה יותר כי יש מה לפרט, די מהר הבנתי שאני נקלעתי למקום שלא כדאי לי להישאר בו, ולהיות אחר כך כותרת בעיתון. עזבתי את המקום, כאילו ביוזמתי, אני פשוט סירבתי לעשות דברים שהם ביקשו ממני לטוס, בצסנה ללוות את המטוס האב טיפוס, כאשר אני באתי על תקן של מהנדס. עכשיו, אם אני הולך לטוס על צסנה ואין לי ביטוח לדבר הזה, יכולים לקרות כל מיני דברים, המשפחה שלי לא מחוסה, זה אמרתי, אני לא עולה על צסנה וטס. למרות שאני יודע לטוס על צסנה. בקיצור, ראו שאני נגד הזרם, ואני ראיתי שאני נגד הזרם, ועזבתי את המקום. אבל כשעזבתי את המקום, אני אגיד עוד דבר אחד לפני שעזבתי. הסטפן ג'ופה הזה, כשמרכז ההשקעות התחיל להתעורר ולראות שיש פה בעיה, ועצר את זרמת הכסף, אז סטפן ג'ופה הכריז על שביתה במפעל, הורה לכל העובדים לשבות, ודאג להביא עיתונאים שיסקרו את זה שהנה שובתים, כי מרכז ההשקעות לא מספק כסף. ורוצה זה. עכשיו, היה להם גב, כי גם עזר ויצמן אהב את המפעל הזה, וגם בני פלד שאהבו את זה, והיו עוד כל מיני. זה מפעל כזה בקריית שמונה, בטח יזכה מקברניטי המדינה להדר הבא. אז על הטיקט הזה הוא ניגן, והנה מרכז ההשקעות מטרפד, אז שביתת רעב, אבל כשהוא נסע לדיונים, סטפן במרכז, אז הוא חזר, הוא נכנס לצומת גולני ומילא את הכרס שלו בהמבורגרים, מרוב שביתת רעב. כן, זה הביא אותי לעזוב את החברה הזאת, את ישראל אביאשן, זה היה בשנת 96, החברה עצמה התפרקה זמן קצר אחרי זה, כנראה שמרכז ההשקעות בכל זאת התעשת, והבין עם מי יש לו עסק, ואני מוצא את עצמי מחפש עבודה, והגעתי למקום שנקרא רשפ"ת. רשפ"ת זה רשות לשיתוף פעולה תעשייתי, גוף קטן תחת משרד התעשייה והמסחר, שעוסק בשיתופי פעולה בין תעשיות בעולם, לבין תעשיות ישראליות, אבל רק על בסיס של מחויבות לרכש גומלין. יש חצי חוק במדינת ישראל, שעוסק שהוא נקרא חוק חובת המכרזים, חצי מהחוק מדבר על זה שכשחברה חיצונית, נניח לוקהיד מרטין או בואינג או כל חברה אחרת, שמספקת לגופים ממשלתיים, אם זה צה"ל, אם זה אוניברסיטאות שהן נתמכות על ידי הממשלה וכל גוף ממשלתי אחר, חברות ממשלתיות, כשהם מספקים משהו או כשמזמינים מהם, אז הם צריכים לקחת מחויבות לרכש גומלין של תוצרת ישראל, בגובה מסוים, 35%, גובה כזה, גובה אחר, זה נתון למשא ומתן. ישאל השואל, למה הם בכלל שיקחו מחויבות? זה חוקי מדינת ישראל, וזה גם מה שהם אמרו בזמנו. אבל זה בא על בסיס של מקום טוב, וגם נעשה את הסוג של הצגה, שזה נותן ניקוד. מי שמתנדב לתת יותר רכש גומלין בארץ, יכול סיכוייו לזכות במכרז, הם יותר גבוהים. לא חשוב, זה הגוף, רשפ"ת, 2 הייתי בארץ, למדתי את המטריה, ו4 שנים אחר כך נשלחתי להיות הנציג בארצות הברית, וחלשתי על צפון אמריקה בכלל, ארצות הברית וקנדה. 270 חברות בערך, ועוד 10 קנדיות, שמהגדולות שבהן, לוקהיד, בואינג, ג'נרל אלקטריק, פראט אנד ויטני, מי שאתה רק רוצה, וציינתי את הכי גדולות, ועד חברות שהן קטנות בסקייל האמריקאי, אבל הן עדיין גדולות מאוד. והתפקיד היה דו-שלבי, שלב ראשון זה לדאוג להחתים אותם על המחויבות הזאת שעכשיו ציינתי, ותפקיד שני זה לעזור להם בהמשך, למצוא, פעם שהם חתמו, לעזור להם למצוא תעשיות ישראליות שיתנו להם שאפשר יהיה לרכוש מהם. והכל על בסיס של כדאיות, לא סתם כי הם חייבים.
זה צריך להיות עם כדאיות כלכלית. תפקיד מעולה. א', התחככתי עם הדרגות הכי גבוהות בכל חברה שבאתי, אז מנכ"לים וכאלה, וערכו אותי, וישבתי בפורום של 20 איש שהם מראשי החברה, ואירוח כזה זה לא לשעה, אז הייתי יושב ומדברים על תוכניות, זה חצי יום אירוח. נהניתי מאוד מהתפקיד, גם הייתה לי עצמאות, כי אני קבעתי לאן נוסעים ומה עושים, היה לי תקציב שאפשר לי, וגם המשפחה נהנתה, כי הסיבוב הקודם של המשפחה, כשנסענו במסגרת ישראל אבייישן, זה אפיזודה קצרה של המשפחה, זה 8 חודשים, כי היא חזרה לשנת לימודים, סמדר והילדים, אני נשארתי שם מאוד לבד, והבנו שזה לא ארצות הברית מה שהיה אז, ולכן עכשיו הגענו ל4 שנים, כאשר גרנו בניו ג'רסי, והמשרד היה במנהטן, שם איפה שכל הקונסוליה ונציגות האוצר וכו'. עבודה לתפארת, נהניתי מאוד, היו תחתיי 2 עובדים מקומיים, ישראלים, ולמדתי שם וגם נהנינו, הנאה מרובה בסופי שבוע וחגים, להיות עם המשפחה, זה זמן נטו של המשפחה, בלי כל הלחצים המשפחתיים ואחרים פה בסביבה. יופי של דבר, אני מאוד ממליץ לכל אחד שבדרכו בחיים, ימצא זמן לנסוע עם המשפחה לאן שהוא לחול, ואיפה שאנחנו היינו זה מקום טוב. זה הרשפ"ת, חזרתי ב-2002 ארצה, ומפה נהייתי עצמאי שייעץ לחברות ישראליות איך להשתלב בעניין הזה של רכש גומלין. וגם הייתי במגעים עם חברות זרות, איך לעזור להן לממש את זה. אני רוצה פה לעצור ולספר סיפור שקשור למלחמת יום כיפור, ששכחתי אותו קודם. הסיפור הוא כזה, זה היה ביום ה9 לחודש, אני חושב, זה היום השלישי של המלחמה או משהו כזה, המלחמה פרצה בשישי. והיינו רביעייה, שאגב הוביל אותה זאביק רז, מיודענו, שהייתה אמורה לתקוף איפשהו בפאתי דמשק, נדמה לי שזה היה דמשק אל-מזה, אבל זה לא חשוב כי התקיפה לא בוצעה, היא התבטלה, אם אני זוכר נכון, זה מפני שמישהו הודיע שזה ספקטור, הודיע שיש עננות מלאה מעל דמשק והתבטלה הטיסה. מהרביעייה הזאת נהיינו שלישייה, אני לא זוכר למה, כי אחד מאיתנו פרש, והנה אנחנו שלישייה מפטרלים מעל רמת הגולן ומחפשים מה לעשות עם החימוש. והפנו אותנו הבקר, אחרי שוטטות קצרה, הפנה אותנו ליד קודנה, להטיל את הפצצות שמאלה לדרך הנפט. ציין לנו את הנוצה, אתם רואים את צומת קודנה, מפה שמאלה ולזה, שם להטיל את החימוש. לא ראינו שום דבר, זה ראינו אדמה ואדמה. זאביק רז נכנס ראשון, הטיל ואמר, אתם רואים איפה שפגעתי, תפגעו גם אתם. נכנסנו שנינו האחרים והשלחנו חימוש, אם אני זוכר נכון זה היה חימוש פזיר, אז זה יכול להסביר את מה שאני תכף אספר. וחזרנו לנחיתה, לא מבסוטים מי יודע מה, זה נראה לנו משהו של לסמן וי. אני קופץ הרבה שנים קדימה, מוסא פלד, שהוא היה מפקד אוגדה 146, שהיא עשתה את התקפת הנגד ברמת הגולן, והיא הייתה במקום הזה, אז עם הצלחה רבה, אז והוא החתן שלי, הוא אבא של סמדר אשתי, אז יושבים בסלון בנהלל, והיו אצלו אורחים, והוא מספר סיפור, והוא מספר שהנה במועד הזה, פתאום מהנוהוור מגיעים 3 פנטומים, הטילו את החימוש, וזה שינה את כל הקרב, זה פתח את הקרב, ומפה והלאה האויב ניגף וברח. אז אני אומר לו, זה אני. ואז אני מדבר איתך על 10 שנים, 15 שנה אחרי בכלל. זה סיפור. ללמדך אגב, שתחקירים במלחמה לא יכולים לחסות, אלא את קצהו של מה שקרה במלחמה, בטח במלחמת יום כיפור, שזה אין ספור גיחות, וזה אין ספור אירועים. חזר התקיפה של המטכ"ל הסורי? אני לא הייתי במטכ"ל, זה טייסת 119. חזרתי, אמרתי שהייתי עצמאי וייעצתי לחברות, איך זה בבחינת השוטר שעכשיו עוזר לגנבים, הייתי.
כי ידעתי את התתי סעיפים ואת כל הדקויות של כל ההתנהלות הזאת של רכש גומלין והמחויבות, וידעתי לעזור גם לאלה וגם לאלה בשביל להתמודד עם זה. והייתי כמה שנים עצמאי, ואחר כך הפכתי להיות פנסיונר. אני רוצה לייחד כמה מילים לסמדר אשתי ולילדים. סמדר, ברגע שחזרנו מארצות הברית ב-2002, היא קצת זעיפה מבחינה בריאותית, וזה הלך להידרדר, והיא האמינה בכל מיני קוסמים ומלחשים ושיקויים למיניהם, ואני עם כל זה שאמרתי לה שהיא צריכה להיבדק, ולא רק אני, החתן שלנו, זה שנשוי לשירי, שהוא רופא בעצמו, סחב אותה פעם לראי פה בבית והראה לה את הפרצוף שלה ואמר לה, זה פרצוף לא של אישה חולה, של אישה בריאה. לא עזר, היא פחדה מרופאים, היא פחדה ממה שהם יגידו לה, ואנחנו באיזשהו מקום, ואני, זרמנו איתה ולא התעקשנו, עד שבוקר אחד, או הערב שלפני אותו בוקר, הלכנו למסעדה עם זוג חברים, מסעדה ביפו שנקראת ראוף ואתינה. אתינה היא בעלת המסעדה, והיא כזאת שקוראת בקפה, וסמדר אוהבת את זה, וקראה לאתינה, היא עברה בין השולחנות, ואומרת לה, איך אני? שואלת סמדר. אז אומרת לה, אתינה מסתכלת עליה, אני זוכרת עכשיו את הזווית, מסתכלת עליה ככה, ואומרת לה, את בריאה. זה היה ב-11 לאפריל, אם אני זוכר נכון, ב-12 לאפריל בבוקר, סמדר קמה, ואחרי חצי שעה חזרה למיטה ונשכבה. אני עולה ואני רואה אותה שוכבת במיטה, מתפתלת, אני אומר לה, שימה לב, מספיק עם המשחקים. נכנסנו לאוטו שלי, זה התחיל מזה שרציתי להזמין אמבולנס, אבל אמבולנס היה ברחובות ולא היה זמין כל כך, והאמבולנס השני פה, בקיצור סיפורים, תוך 2 דקות הבנתי שמאמבולנס אני לא אצא, אמרתי לה, נכנסים לאוטו ואני לוקח אותך, ונסענו דווקא לסורוקה, כי החתן היה בסורוקה, והדוד שלו הוא גסטרו, היה לה במעי הגס בעיות. והגענו לשם, וישר בדקו אותה והכניסו אותה לניתוח, כי התפרץ לה מעי במעיים, בבטן, והטענה של הרופאים הייתה שאם עוד שעה אז היא הייתה נגמרת מהרעלת איברים פנימיים. כך שסתם אני, שאני לא רופא, הבנתי את חומרת המצב, ונהגתי כפי שנהגתי, ובגלל הקרבה גם ישר לקחו אותה לניתוח. מנהל המחלקה הוא זה שניתח אותה, כעס עלינו מאוד, שאיך הגענו למצב כזה, היא עשתה בדרגה 3, כשהיא הובחנה, זה היה ב-2002, ומאז המשכנו עוד 7 שנים, עם כל מיני טיפולים וסטומה ומה שאתה רק רוצה, והצלחנו להחזיק אותה בחיים עוד 7 שנים, והיא נפטרה ב-2009. סביב השולחן הזה, ובכלל, היא אהבה לארח, בהיותה במחלה, היא אהבה לארח חברים גם אהבו אותה, והיינו מתארגנים פה ברמה של מהרגע להרגע, תבואו, כל אחד מביא מה שיש לו במקרר או על הגז, ועושים פה סשנים של מבוקר עד הערב, וזה היה משכיח ממנה את המחלה. זהו, בסוף היא נפטרה, התהליך של הפטירה אני מדלג עליו. הילדים שלנו, אז יש את שירי שהזכרתי, שהיא סיימה עורכת דין, והיום הם חיים בקנדה. יש את אורי, שהוא סיים טכניון בחשמל, והוא עובד ב-HP, מה שהיה אינדיגו, והוא במדפסות הגדולות, וגם הוא נשוי לרופאה, שהיא היום רופאת ריאות בשיבה, ויש את שאול, הבן זקונים, שהוא עוד רווק, והוא חי איתי פה בבית. שאוליקי הוא קופירייטר במקצועו, ויש לו ראש מיוחד, עם רעיונות מאוד לא שגרתיים, והוא עוד יגיע רחוק מאוד בתחום שלו. אני מבין ששאולי גר איתך פה בבית. כן. לימור היא בת זוגי ב-13 השנים האחרונות. היא נכנסה לתוך מערכת שהיא לא פשוטה. אני מניח שזה קיים במערכות אצל אנשים אחרים אותו דבר, אבל היא נכנסה באמת בצורה חלקה וטובה, והיא בת זוגי לחיים על כל המשתמע מכך. היא הביאה צעירות לחיים שלנו, וסוחפת אותי לכל מיני פעילויות שמצעירות אותי בהרבה מאוד שנים. הנה אנחנו נוסעים בעוד 3 ימים ללונדון, אבל זה רק
פריט אחד מתוך כל הפעילויות, ואני מאוד אוהב אותה ומעריך אותה. מה היא עושה לימור? לימור כרגע עובדת בעמותה ששייכת לעיריית תל אביב, שזה בחצי התנדבות, היא עובדת 3/4 משרה, אבל זה סוג של חצי התנדבות, שעוסקת בסיוע לכל מיני אנשים מבוגרים שזקוקים לסיוע של העירייה ושל סיוע בכלל. דני, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה, לאחל לך בריאות, אריכות ימים, והעיקר, נחת מהמשפחה. טוב, תודה רבה.